ערב טוב, ברוכים הבאים לאולם מטרו ווסט, מנה שנייה של גמר ישראלי בכדורעף הערב. מחזיקת הגביע בשלוש השנים האחרונות, הפועל מטה אשר עכו, מול זו שקיבלה ממנה בראש בשנה שעברה, הפועל כפר סבא. 10 שנים בדיוק מאז שהפועל כפר סבא זכתה בגביע השלישי. אלן סגי, אתה זה שהובלת אותה כמאמן לחטא הקדמות. זכרונות נפלאים, אבל אז עוד לא היה לי שיער לבן, אז אתה מבין שזה היה כבר לפני הרבה זמן. לך, אתה יודע, בלי הייתה בלורית צפופה ואפופה. אתה יכול לספר את זה, אף אחד לא זוכר. סיפורי סבתא בקיצור. אבל נפתח את השידור הזה עם כבוד גדול למכבי חיפה בנשים. מכבי אקסטי חיפה זוכה ערב בגביע המדינה. תואר היסטורי למועדון הזה שמקדיש אותו לאחד והיחיד חיים כסף. ואתה יודע, השלט הזה שמניחות פה הבנות של חיפה הופך את זה גם לאום מאוד מרגש. אני יודע כמה מאמצים עשה חיים כסף. אתה יודע, אני חייתי את העסק הזה של להניג קבוצה בליגתה, לא לישון בלילה אם הזרה תהיה קשירה למשחק, לא תהיה קשירה למשחק, אם הבנות יתפקדו, לא יתפקדו. הרבה מאוד סבלנות, לא ויתר, הביא עוד פעם תקציב, בנה עוד פעם קבוצה, הביא עוד פעם שחקניות, הרבב את הקלפים כל פעם מחדש כדי להגיע לרגע המתוק והמאושר הזה מבחינתו, ולא סתם מניפו הבנות פה את השם שלו, מגיע לו. כן, את הגביע הייחודי הזה שיצרה סדנת האומנים הצעירים של בצלאל בהשראת הלוגו של איגוד הכדורעף, ואנחנו רוצים לפתוח את ההכנות שלנו לקראת גמר גביע המדינה 2016 בגברים. 8 גביעים יש להפועל מטה אשר עכו. זה נראה כרגע כקרב צמוד, למרות שפעם אחת העונה מטה אשר הפסידה פעם אחת ויחידה להפועל כפר סבא. מה שאני אוהב בגמר גביע בניגוד לליגה, שאתה מוחק את כל הסטטיסטיקות, כל מה שעשית בליגה עד לערב הספציפי הזה נמחק, גם סטטיסטיקות של שחקנים בהתקפה, בחסימה, בקבלה, גם סטטיסטיקות של כמה גביעים יש לכל מועדון בארון. ראינו גם כאן באנשים כמה עצבים וכמה מתח בשתי הקבוצות, הרמה יורדת בגלל העצבים והמתח. מי שישתחרר יותר מוקדם ומי שישחזר את היכולת שלו יותר טוב, יזכה בגביע הערב. כותרות ראשונות, גמר גביע המדינה, ערב טוב לאסף אקרמן. שלום אלובני, שלום סגי. נכון, זה הרבה מאוד שנים שהפועל כפר סבא בקבוצת הגברים שלהם מחכים לתואר, כמו שאמרתם, סגי אזימן, וזה משהו שבהחלט יושב בראש של כל האגודה הזאת, כי השקיעו הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד להביא את השחקנים הטובים אצל גל גלילי בקבוצה שלו, ובמיוחד רוצים לעשות את זה כאן הערב, אבל מטה אשר עכו קבוצה שנוגסת ורומסת 3-0, באמת חד וחלק היה בשבוע שעבר בין שתי הקבוצות. אם נסתכל לעבר היציאה, אנחנו בהחלט נהנה ממה שאנחנו רואים במטרו ווסט. קרוב ל-1,000 איש הגיעו לכאן, 500 מהם מהצפון בצבע אדום. מקווים מאוד לצאת מכאן עם עוד גביע. תודה רבה אקרמן. 3-0 בגמר בהיכל רוממה בחיפה לפני שנה בדיוק, 3-0 ב-3-1 העונה בליגה להפועל מטה אשר עכו, אחרי ההפסד במחזור הפתיחה להפועל כפר סבא בשובר שוויון, הרבה בהשראתו של לאודו סנטוס. נכון, לא פעם אני אומר, הסטטיסטיקות לא שוות כלום בערב הזה. לאודו סנטוס לדעתי הווינר הכי גדול בשכונה בשנים האחרונות. זה קריש שמריח דם, הוא רואה את הגביע על השולחן פה, תשמע, אני עובר לידו, אני מפחד לחוץ אותו עד שלא ייתן לי ביס. ממש ווינר, אתה יודע, הוא נותן הכל, הוא מביא את היכולת שלו ב-110% למשחקים הגדולים, והוא מופיע. אם יש שחקן אחד שאנחנו כמעט בטוחים שהוא יופיע הערב וייתן פה יכולת טובה, זה לאודו סנטוס. וכישים יש לרוב ליד חופי ישראל בתקופה האחרונה. איליה גודרין, הכישרון הגדול ביותר שגדל בכדורעף הישראלי בשנים האחרונות. כן, איליה מסומן כיורש הפוטנציאלי לאלק שפרנוביץ' בנבחרת, בהובלת הנבחרת בשנים הקרובות. הוא עשה עונה שדרוג מאוד מאוד משמעותי אחרי שהוא שיחק בחדר המאפיל בשנה שעברה, כי הלחץ, כמו שנועם כץ אוהב להגיד, הוא אחר לגמרי בקבוצת צמרת כזאת מאשר בקבוצות שבמרכז טבלה ותחתית, ולדעתי עד עכשיו הוא עושה עבודה יוצאת מן הכלל, המספרים שלו מוכיחים את זה. כן, זאת הפועל מטה אשר עכו. אקרמן, מה קורה בצד האדום של הגמר הזה? במיוחד נועם כץ עבד על העניין של מה קורה אחרי שאתה מביס את אותה קבוצה שאתה צריך לפגוש בגמר הגביע 3-0 בליגה. אתה מנסה להוריד את השחקנים שלך במיוחד, להגיד להם כמה הכל הולך להיות אחרת, כמה גמר גביע זה באמת דבר שונה. ועל זה נועם כץ עבד במהלך כל השבוע הזה, כבר אימון אחרי, אימון קשה, בלי חיוכים, כמו שנועם אוהב לעשות עבודה מנטלית אמיתית. עכשיו בוא נשמע גם את המאמן של מטה אשר עכו. מה עובר אצלך בתוך הגוף? כבר היית במעמדים האלה ולא מעט מאמנים. נכון, הייתי הרבה פעמים, גם בתור שחקן, בעיקר בתור מאמן, תמיד יש התרגשות, זה רגע גדול, זה אחד הפיקים של העונה. אני שמח מאוד שהקבוצה שלנו הגיעה לפה, מקווה שניתן גם הופעה טובה. אתם לאחרונה נותנים הופעות טובות, ולראיה ניצחון האחרון, 3-0, מאוד מאוד חד וחלק על הפועל כפר סבא רק לפני כמה ימים. תראה, אני אגע קודם כל בקבוצה שלי, הקבוצה שלי בכושר טוב.
אבל זה לא אומר הרבה. יכול להיות שזה אמר לפני שנה, כשהיינו באמת קבוצה סופר מוכשרת עם שלושה זרים. השנה אנחנו קבוצה אחרת, את האמת, לטוב ולרע, קבוצה מאוד צעירה, של שחקנים שלא היו במעמד הזה. דיברנו הרבה על הצד המנטלי, לראות איך זה ישפיע. מה שבטוח שהמשחק שהיה ביום שלישי הוא משחק שונה לגמרי, כי כפר סבא היא בדיוק קבוצה שונה, היא קבוצה עם הרבה מאוד שחקנים ותיקים, קבוצה עם שלושה זרים, קבוצה שנבנתה כדי לקחת את התארים האלה, אבל אני מבטיח שאנחנו ניתן פה פייט. כן, זהו נועם כץ, מי שחתום כמאמן. אגב, הנה דני אורן, ב-83 הניף את הגביע כקפטן של הפועל כפר סבא, הוביל כמאמן ב-2001 את הקבוצה לזכייה בגביע. אתה היית הקפטן? ואתה כמאמן, עובדת אותה לזכייה ב-2006. אתה מדבר כל כך הרבה על ההיסטוריה, מגוון לי, נשמע כמו שיעור היסטוריה עכשיו. זה מה שיפה בספורט שלנו, יש היסטוריה, יש מי שמתעד אותה, ואנחנו עובדים כמובן בעניין. הירוק מול האדום הערב, והוא גם בטורס. שמלא כאן באמת מבין לפה בתצוגה ותפורה נהדרת לקראת מרבי המדינה 2016 בחדורה. ואם ניקח ככה, נתמקד לרגע אחד קצר בשני שחקנים מרכזיים בהפועל מתי אשרקו, תחילה בהפועל כפר סבא, תחילה אורי שוורץ, הליברו שהגיע ממכבי תל אביב, הוא לקח עם מכבי תל אביב 5 דאבלים. בדיוק, 5 דאבלים בכיס, זה אומר שכמו לאודו סנטוס בצד השני מבחינת המעמדים ומבחינת מה שהוא מביא איתו, יכולות מנהיגות על המגרש, דם קר על המגרש, את שוורץ מצפים להוביל פה את העסק הערב. הבחור הזה אומנם בעמדת ליברו לא יכול להנחית, לא יכול לבקש כדור מהמגיש, אבל הוא עושה כל כך הרבה פעולות קטנות שלא נכנסות לסטטיסטיקה ומנצחות משחקים. גיא בנגל מפציץ ביד שמאל, חזר למועדון בכדי לקחת תואר. נכון, וגיא בנגל לדעתי המאצ'אפ הכי משמעותי הערב מול ג'יאן, שחקן צד ימין של מטה אשר, ובתקופה קצת פחות טובה מבחינתו, מבחינת בעיקר המספרים שנותן לכפר סבא בהתקפה. אם הוא מתקרב ל-50% הערב, מטה אשר בצרות. כן, ובמילה אחת, אם אנחנו מתמקדים בשתי הקבוצות הללו, אתה יכול לסמן עדיפה אחת או קבוצה שהיא עדיפה אחרת, אבל מבחינת מבנה שחקנים יש פה הרבה מאוד כישרון, יש פה גם הרבה מאוד ניסיון על המגרש בשני הצדדים. מבחינת איך שהקבוצות בנויות, ונועם קצת הזכיר את זה בריאיון שלו, כפר סבא היא קבוצה יותר מאוזנת. זאת אומרת, יש לה מנחית טוב, יש לה שחקן טוב בכל עמדה, כמעט ואין לה חולשות שאתה יכול לשחק עליהן. מהצד השני, תשמע, לא דיברנו על שון קסל, עונה ראשונה כמגיש בליגת העל, אתה יודע, זה משהו שהוא משמעותי מאוד בגמר גביע. עכשיו, התקווה. כל עוד בלב ונימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה אי לציון סבא. את המספרים סגי ביקסת שנשים בצד, אבל אלו הן העובדות. 12 גביעים אגב להפועל המעפיל, והיא השליטה הבלעדית בתחום הזה מאז הגביע האחרון ב-1985. זהו, זאת הבעיה, שהגביע האחרון היה לפני כל כך הרבה זמן, שיודע שאנחנו מסתכלים על טבלת הזכיות בכל עונה, ומטה אשר מתקרבת ומכבי מתקרבת. זה יימחק יום אחד. יום אחד זה יימחק.
בואו נהיה מהשישי או תחילה, נפתח עם מחזיקת הגביע, הפועל מטה אשר עכו. הזכרתי את שון קסל, באמת פעם ראשונה שהוא עולה למשחק של להיות או לחתול. אבא שלו זכה היום בגביע. כמה מתוק זה יכול להיות עבורו אם הוא יזכה בגביע שני בשביל המשפחה הערב. גנדי סוקולוב כמובן הגיע ממכבי כדי לחזק את עמדת האמצע במטה אשר אחרי שבצ'קאלה עזב לפולין. שירן וייסמן הוא הליברו, על השאר דיברנו. כן, ומעבר השני, הקבוצה שרוצה תואר ראשון לעיר אחרי עשור. זיו ברנצר כבר, אתה יודע, לא ילד, לא צעיר, יוביל את הקבוצה הזאת מדעת המוסר, דעתי עושה עונה מצוינת עד עכשיו. פוילוב באמצע, יחד עם קרלוס מסקרה, חוסם האמצע הקולומביאני, יתנו פייט יוצא מן הכלל לשני חוסמי האמצע של מטה אשר לאוסוקין ולגנדי. בולקין, לדעתי, הוא בחירה טובה של גל גלילי, לפתוח מגרומו של קבררה בצד שמאל. גם הוא שחקן ישראלי שאני מאוד מאוד אוהב. אקרמן. רוח המועדון בכפר סבא משדרת איזשהו משהו אחר לפחות מהגמר של השנה שעברה, זה בטוח. שחקנים התחלפו, הצלקת הזאת של, שהם רואים את הזמן שהיה כל כך קצר עד שהם חטפו בראש עם התאשר רק, הוא עדיין יושבת שם. השבוע שעבר, אם ההפסד באמת כואב, אבל יש כאלה בכפר סבא, ודיברתי עם לא מעט האמת במהלך השבוע הזה, שאומרים שהבומבה הזאת יכולה לעזור. פסיכולוג אני לא, יש כאן מישהו, הפרשן שלנו שבהחלט מבין בדברים האלה, עשה את הקורסים, מה שנקרא שצריך, ויסביר לנו עד כמה זה באמת יכול לעבוד. כל שטויות, כל שטויות, אקרמן, רק יכולת, עזוב אותך, הסיסמאות האלה של באנו מוכנים, באנו חדורים, באנו מוטיבציה, באנו עזוב, הכל שטויות. כן, ובשנה שעברה זה נגמר תוך 66 דקות, וזו הייתה אחת התצוגות המביכות. כי היו הבדלי איכות בין שתי הקבוצות, תשמע, אמרנו את זה גם בגמר בשנה שעברה, היו הבדלי איכות מאוד מאוד גדולים בין שתי הקבוצות. השנה, כפר סבא בנתה קבוצה לא לגביע, לא לאליפות, לדאבל, אתה יודע, לא צריך להוריד מהציפיות מהם. ועדיין זה הולך להם קשה. עדיין זה הולך להם קשה. אם הערב הם יעשו צעד ראשון ויזכו בגביע, הם הופכים להיות פבורטים לחלוטין לזכות גם באליפות השנה. זאת אומרת, מבחינתך הסגל הזה? למרות יתרון הביתיות שיש לו בקשה. אתה אומר שהסגל הזה בראשותו של הקפטן סבא הדבש, מספר 13... הוא הכי איכותי. זה הסגל הכי איכותי בליגה. הכי איכותי בליגה. זה לא ספק. שלושה זרים לעומת שניים למטה אשר, כך גם את זה בפשוט. נכון, למרות שאחד מהם יושב על הספסל, אבל הוא היה מאוד משמעותי בחצי הגמר מול מכבי, גל הכניס אותו מהספסל, הוא היה מצוין. גם הערב אני מכיר לעצמי שנראה אותו, את קבררה הזר הארגנטיני. רועי גורן הבינלאומי, נהל את גמר גביע המדינה בצוותא עם מג'ד אבו שקרה. גמר גביע המדינה, כאן באולם מטרווסט, השידור הישיר אצלנו גם בערוץ הספורט, יוצאים לדרך. שהפועל כפר סבא רוצה לשחזר את ההיסטוריה, הפועל מטה אשר עכו רוצה לקבוע זכייה רביעית ברציפות בגביע, מה שעשו לפניה בסך הכל שתי קבוצות עד היום, מכבי תל אביב במהלך חמש הזכיות שלה, וגם הפועל המעפיל בשנים הגדולות שלה שרצה לשמונה זכיות ברציפות. אגב, ללא קשר לתוצאת המשחק הראשון שאנשים בו כפר סבא הפסידו, צריך להגיד מילה טובה למועדון הזה שהביא גם את הגברים וגם את הנשים לגמר הגביע. משחקים באירופה גם עם הגברים וגם עם הנשים, משקיעים הרבה מאוד בכדורעף היום. ואין מודל כזה היום בכדורעף הישראלי, אין מודל כזה בספורט הישראלי. עם קבוצת נשים וגברים. ברנצר, כדור ראשון שיוצא לפוילוב דרך האמצע, פוילוב מעלה עכשיו את בולקן. איזה נקודה. 1-0 הפועל כפר סבא. וזאת נקודה שגל בנגל עשה בחיפוי אחרי החסימה הראשונה. נקודה שלא רואים אותה בסטטיסטיקה, ומהנקודות היותר חשובות שאפשר לראות על המגרש. יופי של חיפוי של בנגל. בולקין בהיררכיה של מחזיקי החוץ בכפר סבא, המנחית השלישי, לכן חשוב מאוד לגלילי שהוא ייכנס כמו שצריך למשחק הזה. מתי אשר רוצה הנקודה הראשונה, קסל, מעלה את זה, ידיים והחוצה. תשמע, לגבי ניהול המשחק של קסל, אנחנו יודעים כבר וראינו מתחילת העונה שהוא תופס לא רע את שחקני צד שמאל שלו, גם את גולדרין וגם את דו סנטוס באנטנה. השאלה, איך הוא יפעיל את שחקני האמצע ואיך הוא יפעיל את ג'יאן, שחקן צד ימין של מתי אשר. זו עבודה טובה לאחור של סניור סבא דבש, בולקין עם עוד נקודה. בולקין, אל סוקולוב, אני אומר לך עוד פעם, underrated בולקין. אני אוהב את השחקן הזה, הוא שחקן שקט, שחקן שלא נותנים לו מספיק קרדיט לדעתי.
עושה עבודה רצית מן הכלל על המגרש, אתה יודע, גם שחקן בלי אגו, לא מנסה לקחת בכוח את המשחק. רופי שסר. כן, יש לך את שישו, שירן ויצמן, הליברו של הפועל מתי אשראקו, הילד נכנס לעבודה. כן, אנחנו עוד לא ראינו לא את סבא ולא את דו סנטוס, שאמורים להיות שני הפטישים המרכזיים בכל צד. עוד הרחקה טובה של איליה גולדין, גם הוא שחקן צעיר מאוד וחשוב מאוד לנועם שייכנס כמו שצריך למערכה הראשונה. סוף מצוין, יש לי ג'יאן בתמונה עכשיו עם הכדור. הכניס אותו טוב. תגובה טובה של בולקין, סבא עולה גבוה ונועץ בימנית הזאת. גם נגיעה ברשת של סוקולוב, של כסף, ואחד משני נגע שם ברשת, אבל בכל מקרה גם סבא מתחיל את המשחק עם מכה טובה. אנחנו זוכרים אותו בחצי הגמר מתחיל בטירוף את המשחק מול מכבי והולך ונפלש ככל שהמשחק יתקדם. חמש מערכות הייתה צריכה הפועל כפר סבא בכדי לעבור את מכבי תל אביב במשחק דרמטי. אוה. זאת החולשה של מטה אשר. ג'יאן דופרדו נעצר. זאת החולשה לדעתי של מטה אשר. דופרדו בהתקפה? החוליה החלשה. זה ג'יאן. החוליה החלשה בתלכיד הזה של נועם. שחקן שמאוד מתקשה עם כדורים בדיוק מהסוג הזה מול שני פסמים. עושה לי פועלות. צרף לקבוצה ממכבי הוד השרון, לוקח אייס מהסרב הזה. פתיחה טובה, 5-2 להפועל כפר סבא. ואת הסרבים האלה צריך לקחת בעלית, בדיוק כמו שלקח איליה גולדרין בכדור הקודם. לתקוף את הכדור מגבוה, הסרב שהולך לשליש האחרון של המגרש. עובר גבוה מעל הרשת, זה לא סרב שחותך את הרשת נמוך. חוצה, לא בטוח שגם הקודם היה בחוץ. אני לא מבין שחקנים שבמעמדים כאלה לא לוקחים אחורנים בסרב, להוציא סרב בעוצמות האלו מקרוב לקו התשע, בדרך כלל מייצר טעויות כמו שראינו. איליה גולדרין, לוקח חבר הקבוצה שלו במינוס 2. תראו את עומרי שוואץ, איזו קבלה, ובנגל! זאת הצלפת כדורה! ואת בנגל מאוד מאוד קשה לעצור בחסימה. את בנגל צריך לעצור, אתה יודע, מי כמוני יודע, עמדתי אותו לא מעט שנים. את בנגל, אם אתה רוצה לעצור, חכה לו בהגנה. והסיכוי היחיד, לא היחידי, אבל הכי טוב שלך להרים לו את הכדור. ההגנה של מטה אשר הייתה רחוקה הפעם. שירת וייסמן מרים עוד כדור, הנה עולה גבוה דו סנטוס. של הגנה. הפועל כפר סבא חזקה בהגנה, דבש נחסם. הניסיון הגיע דרך יניב בר נצר לבנגל עם השמאלית. פוגע, אבל גולדרין לוקח, ושוב דו סנטוס. סנטוס לא התחיל טוב את המשחק. מנסה לגמור כדורים, סבא דבש כבר גמר. איזה. ואיזה כדור לוקח, עוד משבר. כדור מדהים. איזו יכולת צפייה יש לו, והכדור הזה בחוץ. הפועל מטה אשר בפיגור 3. אתה ראית פה את העוצמה של כפר סבא בכך שהם קודם כל קבוצה מסודרת. כל אחד יודע איפה לעמוד על המגרש בהגנה, כל אחד יודע איפה לעמוד על המגרש בחיפוי אחרי המטריקים. קשה להפעיל על כדור. פיגור 4. 7-3 הפועל כפר סבא, כסל, דרך האמצע טוב מאוד עם סוקולוב. את זה עושה כסל מעט מדי, במשחק האחרון מול כפר סבא הוא עשה את זה הרבה ובהצלחה, וזה אחד המפתחות המרכזיים של מטה אשר לשבור את החסימה ואת ההגנה של כפר סבא האלה. מטה אשר רוצה נקודה קלה. זה לא הולך כל כך קל, ושוב עומרי שוואץ, הוא הגיע חם למשחק. מסירה לא טובה של כסל, המסירות שלו לעמדה 4 לצד שמאל רחוקות מאוד מהרשת. אם אני לא טועה, דו סנטוס כבר 0 מ-4 עם אייס 1 שהוא חטף. התחלה חלשה מאוד מאוד, אני לא זוכר אותו הרבה שנים פותח ככה משחק חשוב כמו זה. ההגנה בינתיים עם האנרגיות של עומרי שוואץ. חסימה והגנה, גם נוגעים לכל כדור בחסימה כבר סבא. סבא דבש לחוץ. קצת השתולל בסרב הזה, הזריקה שלו הייתה לא טובה. כבר סבא יכולים להיות מאוד מאוד מרוצים איך שפתחו את המערכה הראשונה. בנגל ניסה במשהו רך שלא מספיק עבר. עומרי שוואץ, הנה מגיע מלמעלה בולקין, נחסם,
עוד צ'אנס אחד. עומרי שוורץ מפעיל את סבא מאחור. הפייפ הזה עובד. שוב, עומרי שוורץ, אתה יודע, בפעולות הקטנות, שלא הרבה אנשים רואים אותן על המגרש, מעניק לכפר סבא הזדמנות שנייה והזדמנות שלישית. אתה יודע, זה כמו לקחת בכדורסל ריבאונד התקפה. גם ההגשה הזאת יוצאת מן הכלל הפייפ לסבא דבש. שני הקצרנים של כפר סבא בינתיים, שתי טעויות בסרף, גם פוילוב, גם מוסקרה עם הכדור הזה, ראינו גם את סבא דבש עם טעות משלו, שלוש טעויות, 50% מהנקודות של מטה אשר עד. כל בתי השירת לא רוצה לצמצם, יש להם את אוסוקין, יש שני כלים מאוד משמעותיים ליד הרשת, אוסוקין וסוקונו, מן הקבלה תהיה טובה ויפעילו אותם, מהפועל כפר סבא תהיה בעיה. אמרתי ואני אומר זאת שוב, זה הכלי הכי עוצמתי ויעיל שיש בכלל לכל קבוצה, ובטח שיש לך מתקיפים כל כך מכוננים כמו אוסוקין וסוקונו, זה הכלי הכי יעיל מול קבוצות שההגנה שלהם מסודרת, שתדעו שמאוד מאוד קשה לקחת אותו בהגנה. מה עם חוסמי האמצע של נבחרת ישראל? אגב, עדיין יש אחד שיכול לזכות היום בדאבל, אתה יודע? יש אחד שיכול לזכות היום בדאבל. בדאבל? כן. דאב בנדר. לא. מי? דאב בנדר מזכירה לנו שתומר תירוש יכול לזכות בדאבל. הוא הפיזיותרפיסט של מכבי חיפה. גביע אחד יש לו, והוא הפיזיותרפיסט של הפועל מטה אשר עכו. יפה, פרק ריבי המשעשע. קסל. וג'יאן דו פראדו מדויק, סוף סוף זה נכנס. שים לב, הכוון מרים את הכדור, את הדגל לאאוט. הכוונים, אני אומר עוד פעם, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל ממה שאני רואה במעמדים האלה, רק מורידים את הרמה של השוטים. אגב, גם הייתה טעות של גוט אחד במערכה, במשחק הראשון בגמר. הכדור שנפל על הרצפה הרי. כן, זה דבר שלא יכול לקרות. עכשיו, נכון שהמשחק היום מאוד מהיר ואגרסיבי ודינמי והכדור מהיר, עדיין. טעות של הכל, כפר סבא, מטה אשר, בעניין. השאלה בצד הירוק זה מה קורה כשהמומנטום הוא בצד של מטה אשר. כשהמומנטום בצד של כפר סבא ראינו עם מכונה משומנת שעובדת וקשה מאוד להפריע לגלגלים של המכונה הזאת לעבוד. ברגע שהם קצת מאבדים מהמומנטום, זה המבחן שלהם. בנגל, חכם מאוד. חכם מאוד. לא צריך את הכוח במהלך הזה. הוא הפעיל את הקבסה. עדיין לא ראינו נקודה מדו סנטוס, נכון? עדיין לא ראינו נקודה של דו סנטוס. סגב בולקי. כשהביאו את אסטבן קבררה, אז היה שיקול האם להוריד את בולקי לספסל, או להשאיר את... להשתמש בקבררה. פוילוב חוסם! חסימה יפה של פוילוב, הוא התמקם יוצא מן הכלל מול סוקולוב, וסוקולוב לא הייתה לו ברירה, הכדור הזה של שון קסל אליו היה נמוך מדי, נראה את זה פה בריפליי. הוא נמוך והוא התחיל לצלול ככל שהכדור התקרב אליו. היה קשה מאוד לעבור את פעולוב. הסבא לוחצים בכל הכוח בסר, אנחנו רואים אותם מאמרים. בולקין לחוץ. יש לך פה שלושה קופצים, גם סבא, גם בנגל וגם בולקין. לפי מה שאני רואה בעיניים על המשטח, אם לא הייתי מסתכל על לוח התוצאות, הייתי חושב שכפר סבא מובילים פה כבר ב-5-6 נקודות. מתי אשר יצאו בזול מפתיחת המערכה הזאת. ג'יאן דו פראדו. על בחוץ. גם הוא פתח אותו את המערכה. וזה מייצר איזשהו יתרון כפר סבאי, 13-10. שני זרים כרגע בצד של מתי אשר שפשוט לא מייצרים אף נקודה. חוץ מנקודה אחת מקו שני שג'יאן הנחית פנימה. אף נקודה, שניהם ביחד. גל גלילי, אנחנו רואים אותו למטה מימין, המאמן של הפועל כפר סבא, עוד לא זכה בתואר כמאמן גברים, וזכה בתארים עם קריית אתא כמאמן, באנשים. נכון, יש לו העונה את הכלים. אתה יודע שאני לא אובייקטיבי שאני כפר סבאי, אז אני גם מקווה שזה יקרה. גולדרין, הסתבכת עם נועם כץ ברגע זה. הוא סלח לי. עומרי שוורץ, תגובה נפלאה שלו לסרב העוצמתי הזה. סבא! כמה סבא אינטליגנט שהוא באוויר, וכמה חוכמה יש לו בכדורף.
זו אינטליגנציית משחק. ובכדור הזה, מה שהופיע מדהיג בתור מאמן, בתור נועם, זה החוסר האגרסיביות של החוסמים שלו. פשוט צבע שובר להם פה את הידיים, גם לסוקולו וגם לכסף. רחוק מהרשת הכדור. תגיד ברוך הבא לריאו דו סנטוס. ברוך הבא. נקודה ראשונה. 12 נקודות מהמטה. אתה יודע, נסתכל על השפת גוף שלו, קצת אדיש מדי נראה, לא? אתם רגילים לראות אותו בטירוף. אנחנו נבחן אותו לאורך זמן. רואים שהלחץ בסר של אוה, איזה גלוק של אוסופי. הלחץ בסר הולך על סבע. מבחינת מטה אשר זה האיש שהם בחרו בו. מבחינת כפר סבא בינתיים, רוב הכדורים הולכים לכיוונו של הליברות לשירה הבאה. אוסופי, הקפטן של הפועל מטה אשר אקו. אני מזכיר לך כמה גמרים ששידרנו. שמטה אשר הייתה בפיגור או בצרות, אוסופקין הופיע ופשוט, הנה עוד דוב שלו, אאוט, שוויון. אוסופקין הופיע ופשוט הרים את החברים שלו. הוא ילד עם יכולות להופיע כשהכסף נמצא על השולחן. בן 26 הוא כבר לא ילד. לא ילד. אבל הוא הקפטן, הוא הקפטן. כשהוא עומד לידו סנטוס הוא ילד. הוא הקפטן והמנהיג. סנטוס שכח מתי הוא היה בן 27. סבא. מי המוסקרה? קרה, שוב, צריך להיות תקופה יותר, גם הוא וגם בוילוב. הנצח צריך להבין את מה ששון קסל מבין. עושה מהאמצע של נבחרת קולומביה. כן, שהכדורים האלה הם נקודות קלות. קרלוס מוסקרה עם נקודה ראשונה בקצב ראשון, סבא דבש. אקס סבא פכרס. הפולני שהפך לכפר סבאי של ממש. יופי של... שישו עם כדור גבוה לדו סנטו, סבא פכרס לוקח את זה. אמרו סבא דבש ובנקה נועץ! הגשה יוצאת מן הכלל של ציב ברנצר. יש פה פסק זמן ראשון של נועם, שאני אומר לך, מה שאני רואה, בהחלט לא מרוצה מההגנה מול בנגל. את הכדור בחסימה מאוד מאוד קשה לגעת לו. בוא נשמע את פסק הזמן. לא, בוא נצא להודעה קצרה ומיד נחזור. Hyundai Tucson 2016. That Hyundai is mine. Hyundai. חדש מ-XL. XL Sport Mania. מסדרת המשקעות החדשה XL Energy Plus. איסוזו, מסעית החלוקה נמכרת ביותר בישראל. איסוזו מסעיות. עם הצלחה לא מתווכחים. אלמן אלדובי, בית השקעות. נותן החסות הרשמי לוועד האולימפי בישראל. שופרסל פרימיום. קפסולות קפה משובח. המתאימות למכונות אספרסו. להשיג רק בשופרסל. בוא נקבל עדכון מפסק הזמן של מחזיקת הגביה שנמצאת כאן בפיגור שתי נקודות, אקרמן. תפסיקו להיות נאיבים, אומר נועם קאט השחקנים שלו. כדורים ממש פשוטים פשוט בורחים לכם מהידיים. תתחילו לקבל את הכדור כמו שצריך. נעבדנו על זה, ראינו את זה. צאו מההלם. נראים משהו קצת עמומים. אאוט. אאוט בתוך החזה של וייסמן. וזה כדור שצריך לתת הרבה מאוד ביטחון לסרב הבא של דבש. אתה מכיר את התרשימים בטניס שמראים איפה הבקן נופל, איפה הפורן נופל. אז אתה יודע, הכדורים של בנגל, רוב הכדורים הולכים על אחסון מאוד מאוד עמוק. שחקן מספר 1 ו-6 בצד של מטה אשר צריכים לעמוד ולהתמודד עם הכדורים האלה בהגנה. עד עכשיו חוץ מכדור אחד של ליה גודן, חוסר הצלחה, נוטף גם את האיס הזה. כבר סבא משתלטת על המערכה הראשונה. עוד פסק זמן, עוד פסק זמן של נועם קאט. תוך דקה אחת, כבר סבא יורה שתי נקודות ופותחת יתרון מחדש של 4 נקודות. West, serve good. We still play good, okay? Let's go, let's go! אין הרבה מה לומר, אתה יודע, מול סרב כזה, אתה פשוט צריך לעשות הגנה, ולא קבלה, זה עוצמות של הנחתה, הכדור הזה, אנחנו רואים את זה שוב בהילוך החוזר, זה פשוט עוצמה של הנחתה, הכדור מעל 100 קמ"ש, והבעיה זה לא האיס הזה האחרון שראינו, אלא זה שלפניו שפגע בשירה וייסמן ולא הצליח להם. זה דבש, רעייתו של סבא, דבש. לא נראית מוחזרת מהסבא. לא, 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 נראית מושרת. טוב, אולי תוכל להתנחם בגביע של סבא. אולי. שוב שירן וייסמן מגיע לכדור. זה הולך לגולדרין. אין סבלנות. וכפר סבא בורחת במערכה הזאת. אין סבלנות בצד של מטה אשר. וההימור של כפר סבא בסר עובד. כי רוב הבריחות שהם מצליחים לייצר זה בריחות שמגיעות מסר בחוטים.
תשמע, סבא דבש הוא פשוט זר מעולה. מעולה, אחד הטובים שהיו בליגה שלנו. הנה עוד חצי אייס. איזה הגנה שלו. שוב עומרי שוורץ. שאחד הבולטים על המגרש, ומהצד השני אוסוקין לא מפסיק להדביק כדורים. ואני מסיים את המשפט שלי לגבי סבא. אם הוא יכול היה להיות יציב ביכולת הזאת לאורך משחק שלם, תשמע, הוא לא היה בליגה שלנו, הוא היה בליגות אחרות. השאלה מה קורה כשהוא בירידה, לפעמים מאוד מאוד קשה לו לחזור למשחק. אתה הבאת אותו לארץ אם אני לא טועה, נכון? נכון. שוב אוסוקין? שוב אוסוקין! מה, אוסוקין היחיד, היחיד בצד האדום, שמספק לספורה עד עכשיו. זה מן הכלל. פחרס. בינתיים זה עובד למטה אשר הסרבל פחרס. בולקי. אוסוקין הפעם על תקן המוסר של הפועל מטה אשר אקו. ותראו איזה בלוק של גיא בנגל על הפרצוף של דו סנטוס. ובסימוד הזה של בנגל ומוסקרה, השחקן שדרכו צריך לעבור דו סנטוס הוא דווקא בנגל, הוא הולך דרך מוסקרה, זה לא בלוק של בנגל, זה בלוק של מוסקרה. בהחלט לא פתח טוב את המשחק דו סנטוס. נועם בירה ניכנס למקומו של מוסקרה למכת הפתיחה. לא סגור פה שום דבר מלובן. סגור? לא, זה נראה 4-4 נקודות, אתה יודע, פרסה בנהים יותר טוב כרגע. יופי של צער. איזה חילוף של גל גלילי. יופי של חילוף. ראינו את מוסקרה מקלקל כדור לאמצע הרשת ברוטציה הקודמת. נועם בירה נכנס עם מייס, אין חילוף טוב מזה. נועם בירן, גם הוא שחקן תוצרת כפר סבא, שחקן בית של המועדון. בסוף הוא נוסף פה את הפירורים שהשאיר לו דו סנטוס. ואוסף. 21-17. תראה כמה מעט כדורים נופלים בצד של כפר סבא. כל כדור נגיע בחסימה או נגיע בהגנה. אין נקודות קלות, אין. בוא נקבל עדכון מאקרמן, כמה צופים יש כאן במטרו-ווסט בגמר הזה. האמת שכבוד מאוד מאוד גדול לכדורף וגם לאיגוד במקרה הזה. 1,200 צופים נמצאים כאן באולם, אולם מלא לגמרי. הרבה אנשים שעומדים, סחטן. כן, יש מכאן צבעוניות נהדרת, הרבה ירוק וידום ביציעים. הפועל כפר סבא רחוקה 3 נקודות מ-1-0 במערכות. גיא בנגל במערכה פנטסטית. אם אתה רוצה הבדיל מרכזי בין שתי הקבוצות, זה הכדור האחרון. סבא הרבה יותר מסודרים, כדורים כאלה אוכלים בלי מלח, עוברים להתקפה יעילה מהגנה, באשר גם לא לוקחים את הכדור בהגנה, גם נוגעים ברשת. שחקנים של נועם כץ לא הגיעו מרוכזים למשחק הזה. הסרבים של הפועל כפר סבא נכנסים היטב. גולדווין, אורן שוורץ לוקח גם את הכדור הזה, הוא פשוט מתנפר על הכדורים הללו. מה שרקו לו עכשיו? הגיע ברשת. אחרי שעומרי שוורץ לוקח כזה כדור, זה תסכול אדיר כשחבר נוגע, חבר שלך מהקבוצה נוגע ברשת. כן, אבל כפר סבא יחסית, בכל מה שקשור לצד ההתקפי של החסימה וההתקפה, עם מעט טעויות במערכה. עשו 3 טעויות רק בקבלה, לדעתי. בסר, סליחה, לא בקבלה. זה זמן טוב בזמן של גלילי. שני המאמנים מגיבים היטב בפסקי הזמן. בניגוד ל... אני יודע שיש לך... לבושה, המאמן של מכבי חיפה. אני קורא אותך. אוקיי, אגן, סיים פלייס, סיים רוטיישן. וסי, עלה חזק באמצע. אוקיי, עלה. אם יש לך באמצע קבל, אתה מרגיש שבאסי אפשר ללכת איתו. אתה יודע, או לפתוח עם סגיב פה בקצב. אוקיי. אם סבא לא מקבל, יש את הפייפה. One point, let's go. כן, זה פסק הזמן של גל גלילי, זה הזמן גם לבחור את השחקן המצטיין עם אס-אמס ל-055-7155. יש לנו פרסים, מתנה. מסעדת הצאן, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצאן. הצאן, הבית של הבשרים. טוני אילפיגר, קולקציית החורף החדשה. עכשיו בחנויות הדגל ובחנויות נבחרות. שחקן נשמה, מחתימים ל-5 שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. עוד נקודה של גיא בנגל, 2 נקודות ליתרון מערכה של הפועל כפר סבא
זו לדעתי בדיוק הפתיחה שסיבן וכיוון אליה המאמן גל גלילי. שמישהו יספר על שחקנים של נועם כץ שגביע לא מניפים ללא הגנה. אי אפשר. ברמת הגנה הזאת, רמה כרגע מאוד נמוכה של הדשא, אי אפשר להנות גביע. הייתה פה קבלה לא טובה של סבא, מעבר מאוד רחוק של דנגל מהרשת, כדור פשוט שצריך להרים בהגנה. בולקין מול שישו שלו. אולי זה יעיר אותו. אולי זה יעיר אותו סנטוס. הוא צריך את המהלך הזה. שירן וייסמן, איך אומרים? לא ירד מהאוטובוס. חסר ביטחון בקבלה, אנחנו רואים את זה פה. לא זזים הרבה. כן, אבל לקחת כבר שלושה כדורים מאוד מאוד חשובים במשחק הזה. הלחם זה הקבלה. הלחם זה הקבלה. אחר כך אתה מסתכל על עבודת ההגנה. אסטבן קבררה על המגרש בהפועל כפר סבא. לא, ירד בחזרה, אחרי שלקח את הסר, והנה דבש, נחסר! סוטונו וגולדרינו, אני מתאמין. אין שום בעיה, לא כזה, זה כמו שאתה לוקח את החשבון, כי הוא בא מעומק המגרש, רחוק מהרשת, עלה כמו גבר, תקע את הכדור כמו שצריך, זה מה שאתה מצפה לסרטן חוץ לעשות. גם את סוקולוב לא ראינו, לא הרגשנו במערכה הזאת, לא בהתקפה ולא בחסימה. אאוט, לקח לו ארבעה, טוב. זה עולה להתקפה של דבש, הלך על סוף, תינאי שישו. פוטבו סנטוס, עומרי שוורץ בקלות מרים את הטיל הזה, ויש עוד טיפול עומקי בפנים. שמע, בחצי הגמר נגד מכבי תל אביב במצב 13-13, זיו ברנצר עשה פה דאבל בארץ הדאבלים, כדור שלא נשרק, דווקא את הכדור הזה האחרון, לא יודע אם הייתי שורק, לא יודע אם הייתי שורק, זה היה בתחום האפור מה שנקרא. מה שגל רוצה, ושמענו את זה גם בפסק הזמן הקודם, להפעיל את פוילוב אם אפשר באמצע, ואני מסכים עם הבחירה הזאת. אמרתי כבר שזאת הנקודה הכי בטוחה. ברוב המקרים אתה מוצא את עצמך אחד על אחד, ברוב המקרים קשה יותר להרים כדור כזה בהגנה. כפר סבא נמצאים ברוטציה חמישית, זה אומר שכרגע מוסר זיו דן מספר 3, יש לו את סבא דבש בצד שמאל, פוילוב שמגיע מימין ובנגל מאחור בימין. שאלה אם מוסר זה ארוך. בוא נראה, עבר, בולקין, ברנצר, דבש! עושה את זה, הייתה מגיעה ברשת. נקודת מערכה להפועל כפר סבא. טעויות שיכולות לעלות בגמר הטעויות האלה. קום 23-23, כדור פשוט של דבש. מגיעה ברשת. ושוב, כמובן איזה טעות שאתה לא רואה בסטטיסטיקה הנגיעה הזאת ברשת. אתה רואה כדור של סבא דבש, הוא גמר בהתקפה. כמה הכדורים האלה חשובים בסופו של עניין. נקבל בין ה... מערכות את הסטטיסטיקה הרשמית במשחק הזה, ונעדכן. ענת שרוני. עושה את זה מצוינים, גם זה טוב. הלך פלוט על וייסמן. כדור רך מדי של אודו סנטוס. הנה בנגל, או, היה שם בלבול בינו לבין סבא. בולדרין. רוצה את הנקודה, לוקח אותה, 24-23 בלבד. עושה הגנה בעמדה 5, בדרך כלל אורי שוורץ, ארבע רוטציות בהגנה שם. אני מאמין שזה כדור שעולה למעלה, אני אומר ש... נקודת מערכה, רלוונטי. עדיין נקודת מערכה עם אפשרות הכרעה נוספת של הפועל כפר סבא. הסרב של איליה גולדרין. המלחץ על הכתפיים שלו. בגיל 20 עוזר להוביל את הפועל מטה אשר. הנה ההזדמנות, סבא לוקח את המערכה! 1-0, הפועל כפר סבא! זה ווינר שוט למערכה הזו של סבא. ווינר שוט, סבא היה עם ירידה מאוד חדה, לפחות בקבלת מכת הפתיחה בשליש האחרון של המערכה, וכמה חשוב הכדור האחרון הזה להחזיר לו את הביטחון. כפר סבא שלטה במערכה, 25-23 הזה הוא מאוד מאוד מטעה. הגנה, בעיקר הגנה יותר טובה, לחצו בסרב יותר טוב, פחות טעויות. מטה אשר יותר מדי שחקנים לא הגיעו למעמד הזה עד עכשיו. שני הזרים, הליברו, גם שון בינתיים לא ביכולת מי יודע מה. כמה הודעות ומיד אנחנו עם פתיחת המערכה השנייה, 1-0 הפועל כפר סבא.
הפועל מתי השירה. Hyundai Tucson 2016. That Hyundai is mine. Hyundai. חדש מאקסל. אקסל ספורט מניה. מסדרת המשקעות החדשה אקסל אנרג'י פלוס. איסוזו, מסעית החלוקה נמכרת ביותר בישראל. איסוזו מסעיות, עם הצלחה לא מתווכחים. אלמן אלדובי, בית השקעות, נותן החסות הרשמי לוועד האולימפי בישראל. שופרסל פרימיום, קפסולות קפה משובח, המתאימות למכונות אספרסו, להשיג רק בשופרסל. חמש גול, שמח לחזור אל השנים היפות של הכדורגל הישראלי. השאיפה שלי זה להמשיך להתקדם. קיצור תולדות הליגה, שישי ושבת בחמש גול. הלוחמים, הפרשים, השברים, המלאכים. בכל חמישי כולה, אצל המומחים. ג'אמבן, ג'אמבן, דבו, זאפי, סאמפי, וו! גיל ברק, עידו גור, גרן סורוקה וסימי ריגר סוגרים שבוע בליגה הטובה בעולם. מגזין ה-NBA, ימי חמישי בערוץ הספורט. שמונה טעויות של האדומים במערכה הראשונה, סגי. שמונה טעויות של האדומים לעומת חמש בלבד של הירוקים. 48% בהתקפה לכפר סבא, אחוז מצוין, 41 בלבד למטה אשר, וכמו שאמרנו, הבעיה המרכזית, 2-12 לדוס סנטוס. אני לא חושב שבכל הקריירה שלו סיים מערכה עם 17% בהתקפה. חלש, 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 אין מי שיעזור לו כמעט. גולדרין גמו שלושה כדורים בלבד בתוך שבעה, גם לא נתון מדהים. שני הקצרנים דווקא עם נתונים טובים, נוסף שלוש משלוש, סוקולוב קיבל רק שני כדורים סיים אחד. מטה אשר בסך הכל, התקפה לא מתפקדת, מה שלא רואים בסטטיסטיקה זה הגנה, הגנה לא מספיק טובה, כבר סבא על הגל. אלתרמן דיבור בשני הספסלים. בדיוק מה שאמר סגי, מדובר גם בין המערכות אצל נועם קץ, האמת, העניין של ההגנה, העניין של להיות מוכן לבנגל. זה אותו בנגל שאנחנו כל כך מכירים כל פעם מחדש, הוא אומר, פשוט כל מה שהוא עושה, הולך באלכסון, הוא נותן טיפ קטן, אתם כבר מוכנים לדברים האלה, ועבדנו על זה כל כך הרבה באימונים. בצד השני, אצל כפר סבא, בולקין אומר למוסר שלו לברנצר, תן לי כדורים, אני רותח. דוסנטוס ממשיך עם היכולת הלא טובה, ג'יאן עם היכולת הלא טובה. הנה, אולפור נופל בצד האדום. מה שראינו במערכה הראשונה זה מה שאנחנו רואים בנקודה הראשונה של המערכה השנייה. הפייפ הזה של סבא והחור הזה לא יכול לפעול. זו השביעית של סבא. סבא עם שבע, שש נקודות יש לגיא בנגל, הסרב של בנגל. לא זרק את הכדור טוב, אבל אפשר לשלוט עם הטעות הזאת בתוצאה הזאת. אתה יודע מה זוכרים לשחקן, לא את האחוזים בסוף המערכה, זוכרים את הכדור האחרון. הכדור האחרון הולך החוצה ועד הכדור הזה סיימת את כל הכדורים, זה ממש לא משנה. הנצח. איזה פחות. נספסת לקראת עוד איזה מטר. אני לא שם את המיקום שלו. יש דבר אחד טוב בימים ובימים. בסוף ברנצח יש הרבה דברים. גם בימים יש. כן. היה ליברו בשחקן הגנה מעובד. זיו לא עושה דברים שהוא בדרך כלל, הוא לא עושה דברים שהוא לא טוב בהם, הוא עושה דברים פשוטים בדרך כלל. ותראה את בנגל, אני אוהב לבוא. קורא לזה משחק סולידי. של זיו ברנצח. נכון, אני מסכים לך. לא משתולל, לא הופך כיוונים בכוח. אני אוהב לראות את בנגל מצד ימין עם יד שמאל. על הישר. על הישר, רחוק מהאנטנה. כדור מאוד קשה לשחקן שמאלי. שבע נקודות לבנגל. אגב, כמה עשה בולקין במערכה הראשונה? הוא משהו לא עת. שני כדורים מתוך חמישה, 40%, לא להיט. חסבא יכולה לעלות ליתרון עכשיו, אבל הנה התגובה של מטה אשר אקו, דו סנטוס, טוב לגולדרין, ואולדרין מדויק. שלושה כדורים מתוך שבעה, וביכולת הזאת גולדרין היה צריך לקבל במערכה הראשונה, וביכולת הזאת היה צריך לקבל יותר כדורים מדו סנטוס. אבל לא פעם, זה ניהול משחק
של שון קסל, אתה יודע, לא להיות, לא תמיד מרגישים את הדברים האלה בזמן אמת. אתה צריך הרבה מאוד הכוונה מהספסל, בטח במעשה צעירים. סבא מחפש את קבלה, יש לה, מסבא דבש, בנגל, דו סנטוס בקלילות, בנון שלנט מרים את זה למעלה, דופרדו לא עובר את הרשת. שוויון שונה. אתה זוכר שאמרתי לך בפתיח, זאת החוליה החלשה לפני שהתחיל המשחק? בהתקפה. אתה רואה למה. זה לא משנה, אתה מביא צד ימין כדי שיתקיף, אתה יודע, כל הכבוד. אתה לא מקבל את זה ממנו. אתה לא מקבל את זה ממנו. גם בדרך כלל מצליח עם זרים, העונה עם הזר הזה הצליח קצת פחות. זבינגר עושה רושם נהנה ביציר. סוקולו. קודם כל יש אווירה ויש קהל ומלא, בניגוד לחצי הגמר, שאתה יודע, קצת הכזיבו אותנו מבחינת כמות הקהל. יש רמה טובה של כדורעף, אין לי מה להתאכזב. סוקולו זה מהנקודה השנייה שלו. סוקולו לא מורגש, לא מורגש. חייב לקבל הרבה יותר כדורים, וייתן לו גם הרבה יותר ביטחון בחסימה שלו. קבלה מצוינת, ומגיע סיגר. תשמע, משהו היה צריך להישרק פה, כי הייתה נגיעה בכדור של דו סנטוס, לדעתי, בוא נראה את זה בהילוך החוזר, בהגשה של זיו ברנצר. הנה, פה הוא נגע בכדור, קשה לראות את זה בהילוך החוזר. טוב שיש מסקרה. מה שלא ראינו במערכה הראשונה, מלובני, זה בקשר מובילה. הכדור הזה הולך החוצה. ועכשיו הם כרגע אומנם בהובלה של נקודה כל פעם, אבל עדיין כפר סבא רודפת, זה משהו אחר לגמרי מכפר סבא שצריך לדוף אחריה. דו סנטוס עם 4 נקודות. סוקולו. סולידי היום, 2.20 סנטימטר עם 2 בלבד. אבל הוא לא תלוי רק בעצמו כמובן, אליה גולדרין. מעלה את הכדור גבוה, זה היה שקוף. עוד שנייה יוצא החוצה לדעתי, מה פה שואג אליו? 5 לטון. ההגנה יוצאת מן הכלל של גולדרין שם, אבל אני אהבתי את המסירה של הפייפ לבולקן, כי אנחנו רואים את זה מעט מאוד מכפר סבא במהלך העונה, ואלה בדיוק המהלכים שאתה רוצה להפתיע איתם במה גביע. היי, שסבא פרפס. לוהט, לוהט, זה מכת הפתיחה. איזה חמישי של הפועל כפר סבא, סבא, עם האייס השלישי שלו היום. יש מכות פתיחה עם אשתו מרוצה בקהל, יש מכות פתיחה שאתה באמת יכול רק להסתכל עליהן. האחרונה הייתה כזאת. כמה אנשים אתה מכיר שהפסוקיות של הגבר שלהם? עשה אייס. אשתו של אדי מר? יכול להיות. זה ילדה. אוסוקין. אוסוקין עם 6, משחק טוב של אלכס אוסוקין. אמרתי קודם היחיד שאפשר לציין אותו הוא מטה אשר שעושה בינתיים את המוטל עליו. אולי גם גולדרין. העניין הזה זה לא... מתחת לרמתם. זה לא מוטל בספק. כפר סבא חייבים להוריד את המספר טעויות, כי בשליש הראשון של המערכה הם נמצאים כבר עם 3 טעויות. קרוס מוסקירה מפספס בגדול. קצת אדישות, אולי קצת התרגשות. איזה אופי שלו, ראינו אותו בכמה משחקים העונה, הוא שחקן כרוח, מכונס בתוך עצמו, אתה לא רואה אותו. אין לו דם דרום אמריקני קלאסי. גילי לוסטיק ודני אורן, מנכ"ל הוועד האולימפי ולצידו ראש היחידה לספורט הישגי. שניהם אימנו בעבר את הפועל כפר סבא, אז בטח שהם גם רוצים לראות פה. אימנו ושיחקו בהפועל כפר סבא. נכון, נכון. ג'אן דופרדו. הגנה מצוינת של הפועל כפר סבא. גם עכשיו של לאו דו סנטוס. לא טוב. שיתקיף מלמעלה. נפסל. טמנו לו שם פעם. לא, לא, לא. הפאק שנזמן לו פה זה הפאק של המסירה. מסירה ממש לתוך הידיים של החסימה. איזה בור. לא עובד עם הרגליים. בטח. דופף את הכדור הזה לתוך הבלוק של מסירה בבוקר. סנטוס לא מתרומם מה-12% שלו. מה יהיה עם הסרב הזה? זה סרב שבקושי מגיע לרשת. אתה אומר שהוא קרוע? זה בוקר פייס, אתה לא רואה... אני אומר שהוא פשוט עמום עדיין, הוא לא במשחק. אתה חושב? אני לא מכיר אותו, אז אני לא יכול לומר. וסנטוס... הנה בולקין שעשה את זה פעם ראשונה. לא, לא, כדור לא טובה. קסל
וייסמן, דו סנטוס, טיפס בדיוק את המקום הזה על המגרש. איזה הגנה של אורי שוורץ. אבל אורי שוורץ קרא את המהלך הזה שעה לפני לדעתי. קרוב מדי לרשת, קרוב מדי לרשת. מה תעשה כפר סבא? סבא בחוץ! יש נגיעה, אתה ראית? אני לא ראיתי, אבל לפי החרצופים של מטה אשר, אתה רואה שאתה נגיעה. לא בטוח, אולי בציפורן... של גולדרין? גולדרין. של הזרת ברגל. של הזרת ברגל, כן. אולי בזרת ברגל. המעברים של מטה אשר נראים פשוט לא טובים. רגע, נגיעה גולדרין גם כן. וזאת ההתקפה של איליה גולדרין. הפעם יש נגיעה, והפעם יש נקודה. אבל תשמע, אם רואי גורן שרה קודם לברנצר דאבל, אז צריך לשרוק גם את הדאבל הזה. צריכה להיות אחידות בשיפוט, ואני חושב שהוא קצת חשב יותר מדי והתלבט יותר מדי רואי, ובסוף לא שרק. אומר את הכדור של אורי שוורץ שהוא קפץ מעל השלט פרסומת, החזיר למגרש. אחד הכדורים אם לא ה... הנה, זה טוב, קבלה טובה בעלית. עוד כדור לא טוב של כסל. וגולדרין בחוץ. הכדור הזה בחוץ, נגיע בחסימה גם מול לדעתי. כסל חייב להתאפס בכדורי המעבר, כי הוא מקשה מאוד על מחליטי החוץ שלו. אתם רואים את הרון לבד שלו, בואו נראה, בואו נראה. כדור בין הידיים. אבל בואו נגיד, אם הייתה נגיעה קודם, אז בטח שהייתה נגיעה עכשיו. זה עובר בין הידיים סיכוי גדול יותר שזה נגע, אבל בכל מקרה... נלך עם השופטים, עזוב. טוב לנו, שוויון 9. מטה אשר בהחלט לא נראה, תסכים איתי, ואני אין לך ברירה, אני לוחץ עליך בקטע הזה, לא נראה כמו קבוצה ששולטת בליגה ועושית רק משחק אחד. אתה לא צריך ללחוץ אותי, זה נראה לעין. עושית רק משחק אחד בתחילת העונה. וואה, זה הצלה של וייסמן. וייסמן עם כדור מרשים. הוא בנקי, אתה יודע, יש פנטר בצד אחד, דולפין בצד השני, והיתרון חוזר להפועל כפר סבא, 10-9. יתרון ראשון של כפר סבא במערכה. יתרון ראשון של כפר סבא במערכה, ואני אומר לך שכפר סבא היו נמנעים מכמה טעויות לא מחויבות, כמו שהולכים במאמני הכדורגל. התוצאה פה הייתה כבר בשקט 3-4 נקודות יתרון לטובתם. אבל זה, אתה יודע מה, זה מצדיק את הסיכון, כי בינתיים... שלושת השחקנים שקופצים בצד של כפר סבא עושים עבודה יוצאת מן הכלל בלחץ האגרסיבי שלהם בסר, וככה צריך להגיע לכבר גביע. מבחינת עמוד, מבחינת המצב רוח האגרסיבי, הלחץ ששם על הקבוצה היריבה, כפר סבא הגיעו כמו שצריך. ברנצר לבנגל, אין חור, כסל, קורא מהלכים במהירות. זה חשובה מאוד של המטה. אולי זה יפה ג'י על המשחק. סוף סוף. תשמע, אני גם באיזשהו מקום חייב לסנגר על הבחור הזה. אוף ספר מצביע בתפקיד שלו, חייב לקבל הרבה כדורים. עד שהוא מקבל כדור פה, עוברים 5-6 מהלכים, קשה לו מאוד לפתח מומנטום, קשה לו מאוד לצבור ביטחון. הנה אחד שאיבד היום גביע, חיילים מוכר במאמן של הפועל כפר סבא אחרי שנתיים רצופות. ראה את גביע המדינה נוסע לחיפה, חוצה. וגם זה בחוץ, הפועל מטה אשר עכו מתייצבת שם. תגיד, אפרופו אין לך, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. אתה יודע שהיא לא פוליטית קורקת השאלה הזאת. מדברים כל הזמן להביא מאמן זר ומחרי בלחרי. אתה ראית היום את בנים בן חיילים בלפר ומאמן צעיר שגדל בכדורך הישראלי לבין מאמן נפרד אוקראינה שמאמן כבר 40 שנה. כן, ראיתי מאמן אחד שניהל נכון את המשחק והפסיד חיילים בלפר וקבוצה אחת שלקחה את הגביע למרות המאמן שהובא מחול. זה מה שאני יכול להגיד לך, ראיתי מאמן ישראלי צעיר יותר והרבה יותר טוב. אני רואה את זה בכדורגל גם ואני מסכים במאת האחוזים, יש פה מספיק מאמנים טובים, צריך לקחת דוגמה מהכדורסל שיכולים לקבל הזדמנות לאמן את הנבחרת. אני חושב שעם כל הכבוד לסגידה לעגל הזהב הזה שנקרא מאמן זר, אין הרבה מאמנים זרים ברמות גבוהות ממש שיכולים לבוא ולעשות פה דברים שהישראלים לא יכולים לעשות. אגב, יש כאלה רק הם עולים הרבה כסף לאיגודן כסף להביא אותם. אין הרבה כאלה שאפשר להביא. יכול להיות שגם הבחירה באביטל זניגר לא הייתה נכונה והיו צריכים להביא מאמן אחר כי הוצא לה מאמן ארגנטיני אחר. בוא נשמע את קונה אקרמן, הייתה איזושהי ישיבה באיגוד שקשורה לעניין הזה. כן, באיגוד הכדורעף החליטו שמיום ראשון הקרוב הם מוציאים מכרז לאימון הנבחרת, בעצם מחפשים את תפקידי המפתח, יספרו מה הדרישות שלהם ולפי זה גם יבחרו, יהיו מועמדים נוספים, כולם
כולם בעצם יוכלו להציע את המועמדות שלהם לדבר הזה. מכרז פתוח. אקרמן, תיגש. ראית יותר משחקי כדורעף, אני חושב, מכל מאמן בארץ. תשמע, מחפשים מאמן זר, אבל עושה רושם שהדעה של יושב ראש האיגוד האירולוגי קצת מתחלפת לכיוון מאמן ישראלי. נזכיר, יש פה כמה מועמדים בעצם עיקריים, אחד יושב לידך, מלובני, סגי ברם, יש את נועם כץ, יש את גל גלילי, זוהר ברנצר גם כן נמצא שם, אבל צריך לומר, מאמן הנבחרת שיבחר לא יוכל להישאר בקבוצה שלו, זה סגור, זה נעול, יצטרך לעזוב, כמובן ישלמו בהתאם, אם היה אפשרות להחזיק את אביטל זליגר במשכורת שלו, גם מאמן ישראלי יוכל אפשר יהיה להחזיק. בוא נספר לך משהו שאתה לא יודע, מלובני. אתה יודע איך הרוסים קידמו את ענף הכדורעף להיות אימפריה, לקחת אליפויות עולם ואליפויות אירופה? אתה זוכר שבשנות ה-90 האיטלקים שלטו בכדורעף העולמי? לקחו כל תואר שהיה על השולחן. מה שעשו בכדורעף הרוסי, דבר מאוד פשוט. לקחו תותחים איטלקים, הביאו לרוסיה, שמו לידם שניים, שלושה מאמנים צעירים. אחרי שנה, שנתיים אמרו לאיטלקים, תודה רבה, ריבדרצ'י, להתראות. שילמו להם יפה את הכסף. המאמנים הרוסים המשיכו לקדם את הכדורעף הרוסי בצורה הזאת. לדעתי, אם כבר מביאים מאמן זר, זאת הדרך, אתה יודע, זאת הדרך. לא יכול להיות שמתחלף פה מאמן כל שנה, שנתיים. כן, תביא פרויקטור לזמן ארוך, הכל יהיה. כל התשובות בשבוע הבא במגזין הכדורעף שלנו מתעופפים. הנה הקסל. אופה! דוסנטוס התחיל לפעול באוויר. דוסנטוס עשה פה תחנת רוח באוויר, כן. זה בובינוס ב-1968. שבר סיול עולם. הוא התחיל לרוץ באוויר. חבל שהאוויר פה לא דליל, אבל... אם היה אוויר דליל, הוא היה עובר את ה-8.90 שעדים. 13-12 מטה אשר הכל. זו טעות קשה במומנטים למטה אשר, והנה בא פויו. שוב הסרב הזה, מה זה? תקשיב, אני לא מבין איך גלילי לא... דיברנו 3-4 מטר אחורה! איך גלילי לא מתאפק לתת לו איזו סתירה. תקשיב, זה פשוט מוציא מהכלים. לך לשלטים ותיתן אאוט. לך צא מהאולם לחנייה ותיתן אאוט. למה מקו התשע? אתה יודע, והם עוד התאמנו פה, ושיחקו פה בחצי הגמר. טעויות קשות. זה טוב למטה אשרקו, יש לה יתרון 2. כן, ראיתי את איליה נותן את הסרב הזה. התדור קצת טס קדימה מדי. יש פה הזדמנות פז למטה אשר להחזיר את המומנטום במשחק הזה לצד הנכון של המפה מבחינתם, והם לא עושים את זה, לא לוקחים את ההזדמנות הזאת. הנה, הילדים השקיעו שם בשלב. כן, השט זה לא קשור למשחק. הוא עוזר כבר בצע של חוסה, ולמרות שהיא נראה בהתחלה שזה חסימה, נכון. איליה גולדברג. סוקולוב, 15-13, המטה, צריכה 10 נקודות. 9 נקודות כדי להשוות כאן לאחת-אחת את בניין המערכות. סוקולוב. הרוטציות שהוא ברשת חייב לקבל יותר כדורים, שני כדורים בלבד הוא קיבל במערכה הראשונה, זה כלום ושום דבר. שוב סוקולו. עוד סרב יוצא מן הכלל. עכשיו זה עולה גבוה להתקפה של בנגל בחוץ. בנגל בחוץ, 4 נקודות יתרון. סבבה מספיקים, אבל גם הקבלות הלא טובות שלהם, להרים כדור באוויר ולדחוק בגז בצד שני. הרוטציה הזאת היא מאוד מאוד בעייתית לכפר סבא ולכל קבוצה שיש לה מנחית שמאלי כמו בנגל בצד שמאל, שזה ברוטציה הראשונה, עם האופסטר הוא שמאלי, זה יוצא ברוטציה הראשונה, ראינו כמה קשה לו למצוא את המגרש עם הכדור הזה. סבא עומדים עם סבא פכר, זה דבש מצד ימין, ואם לא תהיה קבלה טובה, אני מאמין שהכדור ילך אליו. לא, עוד פעם בנגל, לא הייתה לו ברירה. והנה מטה נערכת להתקיף את הכדור הזה, סוקין! סופר יאיר! ואיזה ערב תסוג לאלף לסוקין, 7 נקודות שלו! מה שאמרתי לך לפני דקה שלא קורה בצד של מטה השם, קורה עכשיו. הנה לוקחים את ההזדמנות, גל מגיע קצת מאוחר עם פסק לזמן הזה לדעתי, אבל טוב מאוחר מאשר אף פעם. מטה מפרקת בשתי התקפות האחרונות, וסוקין מכניס דרייב עם הנקודה. אם יש לי מייק מסטייק, אוקיי, קצת יותר חכם, בנגל, יש לך את המגיש שם, זה הוא הראשון, הטוב, אלף, נכיר לחפש עליו שם, על הידיים שלו, אוקיי? ותגיד, סעדה, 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 סע
יוצא פה גלילי. עוד הדור הפירנדה פעם חתיכת תספורת. אם היית מכיר אותו, אתה מבין שזה, היית מבין שזה תספורת רגועה וסולידית. מה שרוצה כאן גלילי זה את המסמט של בנגל על שום כסל. תיאבון לטלית הפריירה עם זוגתו של קרלוס מוסקרה. בוא נה... מכיר כל שעל, אה? יאללה, לא יאללה, אתה מפתיע אותי כל פעם מחדש. סבא דבש. זאת הנקודה שלו. סבא צריך להיות הפתרון ברוטציה הראשונה בכפר סבא, כל פעם, ללכת את הכיוון שלו. רוב הסיכויים שהוא יסיים את הכדור בצורה הזו. זה כתוב בטוח, משום מה. לא עושים את זה. זה מפקדים במטה אשר, הסרב הזה. סבא, עם הרשת. דאודו סנטוס עשה את הקבלה וגם את ההתקפה. סנטוס לא פייר. זה עולה דרך החזה של סבא. עוד כדור שנחסם על ידי אוסוקין. תשמע, אוסוקין הגיע מדהים, חד מדהים למשחק. היום, מדהים. באמת חד. גם בכדור הזה הוא נוגע לצידו של כסף. הנה ההתקפה, זה בלוק של בולקין. פעם אני חייב לומר שהגשה טובה, הגשה טובה של קסל, הוא לא רואה שהוא לא מצליח להכניס את דו סנטוס לעניינים בהתקפה, הלך אחורה, הפך כיוון, יופי של בלוק של בולקין שם, וזה זמן מהיר ובזמן, כמו שצריך שלו עמדה עצמאות את כל העסקים. Between 5 and 6, אורקטו וואן, לאו. פיניש דה בול, אחר קבלה גם אלכס יכול, שוט! שוט! We need one side out and then continue the score. יאללה! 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 כמובן שיהיה מאוד קשה לדחוף את הכדור הזה לאוסופי. הרי הוא מריח, הוא מריח את המומנטום שפתאום מתפתח לו משתי נקודות עצובות. בוא נעצור את זה. למה לאפשר להם בכלל לעשות כאן משהו? דון קאט לא יכול לשמוט יתרון של 5 נקודות, את זה הוא יודע. ועכשיו אנחנו על 3. סבא לחוץ, השיג את מה שרצה. בדיוק. מה שנקרא, נקודה של מאמן. רון קאץ חתום על כל שלושת הדאבלים האחרונים של הפועל מטה אשר עכו. רוצה גם את הגביע התשיעי של המועדון והרביעי שלו כמאמן. וגם בנקודה הזאת יש לי משפט עם סימן קריאה בסופו. כל הכבוד לשלושת הדאבלים של רון קאץ, ויש הרבה כבוד לדאבלים שהוא לקח בשנים האחרונות. אם הוא לוקח עם הקבוצה הזאת תואר, עזוב דאבל, תואר. זה הישג הרבה יותר גדול מכל השלושת הדאבלים ביחד. גם עם מוסר שמשחק בעונה הראשונה, גם עם שני זרים בלבד. וואו, וואו, וואו. אני רוצה להזכיר למה שאחרי ההפסד במחזור הראשון להפועל כפר סבא, התחילו דיבורים על זה ששון קסל אולי לא יסיים את העונה כנוסף לקבוצה. הרבה לפני, הרבה לפני. שנועם, כן, לפני תחילת העונה, שנועם בנה את הקבוצה, כבר כולם שיערו שיהיה פה מוסר זר בהמשך הדרך. הוא הוכיח את עצמו. הוא הוכיח את עצמו בגדול. זה כדור שפעילו, והיה חייב, חייב לשים ידיים יותר מוקדם, יותר עמוק, וזה אותו בקיצו. גם בנגל פה איחר 17. איחר בבלוק. אחר הראשונה הסתיימה ב-25-23 והפועל כפר סבא, הנה בולקין. עכשיו זיו ברנצר לבולקין, עובד נכון עם החזיר. זיו, אם אני משווה עד עכשיו את העבודה של שני המוסרים ברמה מעל שון קסל, נותן קצב יוצא מן הכלל, שם את המנחיתים שלו בדיוק איפה שצריך, עובד מהר עם הרגליים ויוצא מהרשת כמו שצריך בכדורים שלא מגיעים לרשת. עד עכשיו חוץ מטעות פה, טעות שם, משחק יוצא מן הכלל. בוא נשמע אתכם קהל, גם בתי אשר, גם כפר סבא. 300 אוהבים היום. אני מבטיח לך ש-12 אחוזים שיצא דו סנטוס במחה הראשונה לא השתפרו בהרבה במחה השנייה, וזה הכאב ראש מספר אחד של נוער. אגב, הוא התחיל לא רע, ופתאום שוב ירד. הוא התחיל לא רע את המערכה השנייה, והתחיל עוד פעם נפילה. שניים רבים, דו סנטוס לוקח לגולדרין. סבא מרים את הכדור, הנה בנגל, מי יתקיף אותו? ניסיון אחד של בולקין, עוד הזדמנות לכפר סבא להתקרב לאחד נקודה בלבד. סבא דבש! 20-19 למטה!
כבר עמד על חמש. וסבא את המעבר הזה עשה מצד ימין, ולא מהפיים כמו שאנחנו רגילים לראות אותו. עושים לב איזה יופי. בנגל עבר לשש, סבא לאחד, כדור אחורנית. חסימה לא ממוקמת כמו שצריך, גודריל משך יותר מדי את אוסופין אחריו. יש לנועם כץ עוד בפסק זמן, הוא מחכה איתו. בנגל, מכניס את זה. וייסמן, הגיב ראשון, כדור חלש, זה יכול להיות השוויון של סבא, הוא לא לוקח שבועים הבחור בירוק. מה, יש פה בינתיים MVP בייפן, ומי שעוד עשה את הכדור הזה לא ברור לי, אבל רואים שהמעמד משפיע עליו, שמע, היית פה משחקים הרבה יותר טובים אחריו. והגברת בש, מנסה לא להתפעד יתר על המידה, אבל זאת שלידה, באחר. רואים כל פעם שיש סרב משמעותי בצד של כבר סבא כמה קשה למטה של לעשות את המעברים מקבלה להתקפה מאוד מתקשים להנחית, עזוב לגמור, להנחית כדורים מעומק המגרש שמגיעים מהרגשה מעומק המגרש ודווקא עכשיו זה רוטציה, אתה יודע, סופר טובה של מטה אשר יש לך גם את אוסופין, גם את ג'יאן בצד ימין וגם את גוברין בצד שמאל, שלושה מנחיבים רוטציה שאתה צריך לעבור בקלות על הנייר קבלה מצוינת המטה חייבת נקודה, גוברין מגיע זאת מסירה, פשוט יוצאת מן הכלל של שור כסף הקפיץ את חוסם האמצע, השאיר את גוברין אחד על אחד זה מה שאתה מצפה ממוסר, שם את הכדור בדיוק כמו שצריך יובל פינקלשטיין נכנס לגומו של אוסופין למכת הפתיחה לנכס את פינקלשטיין ולהגיד לך שיש לו סרבים יוצאים מן הכלל? כשהוא נכנס, יש לו סרבים יוצאים מן הכלל כן הוא לא מתקיף אותם, הם לא מאוד אגרסיביים אבל הם פלוטים יעילים בדרך כלל שנינו נכנסנו הוא ממש לא בכל זאת בנגל עולה גבוה פינקלשטיין מרים כדור בשם זה הוא נכנס מלבד הסר כדור חשוב עוד אחד של ברנצר ויעשה בנגל זה בחוץ 22-20 הכל מתי אשר הכל בנגל בנגל עם הקבוצה השנייה מנצחת שתעצור אותך אל תראה גל כבר אין פסקי זמן, לקחת את שניהם אני לא רוצה להפסיד מערכה בצורה כזאת של טעויות בהתקפה אני מסכים לך, אתה לא רוצה הנה הכדור הזה הולך החוצה של פינקלשטיין יש לנו 50% כמובן אתה שתיים את ה-50% אתה צודק זה לא רע? זה לא רע, זה לא רע אסטבן קבררה מיד ייכנס בהפועל כפר סבא הקבלן הארגנטיני ש... נכנס לחילוף חסימה במקומו של אלי פרנצר זיו פרנצר סנטס היה קונה את האחוזים שלך. רגע, יניב פרנצר פה בעולם? אנחנו לא יודעים, משהו בבית מול המסר. אני לא ראיתי אותו, אבל תאר לעצמי שיתאמנו, יתאמנו הערב ומעפיל, אז הוא בטח רואה את זה בטלוויזיה. סרב קל מדי של בולקן. זו התוצאה. איזה יופי. זו התוצאה, גנדי סוקולוב. קצב ראשון, מדויק, יעיל. סוקולוב, אתה יודע, זה כמו פרארי שעומדת בחנייה בלי דלק. לא מניעים את הבקור, לא משתמשים, לא מוצאים אותו לאור השמש. לעשות איזה כמה סיבובים בשכונה, תשתמשו בו. אי אפשר לעצור אותו. אני מסתכל למעלה, מכתוב שם חמש מערכות. ברור, ברור. הבנה טובה של שוורץ. פרנצר, בנגל, דו סנטוס הרים את הכדור. עכשיו תורו של עומרי שוורץ להראות מה הוא יודע. וסבא! איזו זווית חדה! ב-23-22. אני חושב שסבא כבר שהתבלבל קצת, הוא חשב שהוא נמצא בגמר הגביע הפולני. מה, הוא נותן פה תצוגה היום פשוט מדהימה. חותך את מטה אשר מכל זווית ובכל עמדה. הוא הגיע בכושר. כושר מצוין. בכלל זה לדעתי מה שהוא הגיע לארץ, העונה הכי טובה שלו. למרות שהוא לקח תארים במטה אשר. כן לציפור בין העצים. מזכיר לך שהכן הזה הביא אייס בביקור הקודם על המשקל. נועם בירן. בוחר בגודרין שקצת מסתבר, זה קרוב לרשת, הנה החסימה הייתה נגיעה ברשת, שוויון 23 במטרווייז. תרשום נקודה נוספת לנועם בירן, במאני טיים של מאני טיים.
מגיע ברשת פה של גולדרין, מנסה יותר מדי. שים, זה ניסיון, שים טיפה חסימה, קח את הכדור עוד פעם. נועם בירן. איזה משחק יש לנו פה. 1.92 מטר. הכדור טוב עכשיו לגולדרין, הוא עושה בנקודה, לא ממש, בירן הרים את זה, סבא בחוץ, נקודת מערכה להפועל בתי אשר עכו. תשמע, זה כדור שיכול היה להוביל פה ל-3-0, עד כדי כך הכדור הזה היה חשוב. בוא נראה את זה שוב, יופי של הבקעה של פנגל, איך הוא הגיע לשם, שמע, מה ניסה לעשות פה סבא, מטר, מטר בחוץ. סט פוינט. להפועל מטה אשר עכו, 24, 23, איליה גולדרין. זה נגמר וזה בחוץ אומרים השופטים. זה בחוץ אומרים השופטים. אני לא בטוח שיהיה צריך וידאו צ'לנג, בוא נראה. אין, לא יהיה וידאו צ'לנג. זה ברור שיהיה וידאו צ'לנג, אני אומר, בשביל הכדורים האלה צריך וידאו צ'לנג. זה בחוץ, זה בחוץ. בחוץ. שוויון 24. לא יהיה וידאו צ'לנג', אתה יודע כמה עולם מערכת כזו באיטליה, תשאל את האיטלקים, והכדור הזה עם עוד נקודת מערכה, לאודו סנטוס. איך אמרתי לך, זוכרים את הנקודות האחרונות, אודו סנטוס חלש בהתקפה, כל המערכה, עכשיו, עכשיו צריך את היד שלו. 25-24, אפשרות הכרעה שנייה למטה במערכה הזו. סניור סוקולוב החליט שהוא מאוהב ברשת. סוקולוב, אם היה מסתכל טיפה לצד השני, עוד שנייה או שתיים, היה רואה שכפר סבא ברוטציה הכי בעייתית שלה, עם בגל בצד שמאל, הרוטציה הראשונה, והוציא אותה מזה כמו גדול. סבא דבש. בור ענק יהיה פה למטה אשר, אם יהיה פה 2-0 לכפר סבא. לא כל כך מהר 2-0 לכפר סבא. הנה, פנים. מדהים. 26-25, סבא משגר כאן טילי שיוט, קוסט טו קוסט. באף ליגה שאני מכיר בעולם, אתה יודע שאני רואה ומשדר לא מעט משחקים, אף קבלן לא לוקח את הכדור הזה. מדהים, פשוט כדור מדהים. כרטיס צהוב של רועי גורן, שהוא אזהרה להפועל מטה אשר. אתה יודע מי משרת את הצהוב הזה? רק את מטה אשר. הצירה של המומנטו, סבא מקפיץ. סבא מקפיץ עוד כמה פעמים עכשיו. מה, הקבלנים של מטה אשר מפוחדים פשוט מהסרב הזה. היינו פה את וייסמן, חוטף את זה בחזה במערכה הקודמת. נקודת מערכה. שוויון! 26. הנה, העצירה הזאת של הכרטיס הצהוב, לא יודע אם היא לא הייתה לדעתי הפרודס. פשוט בזון מטורף, סבא. זו הזדמנות נוחה להפועל כפר סבא, בנגל פוגע. פוגע שם בחסימה בקלות. נקודת מערכה שנייה להפועל כפר סבא. איפה ההגנה של מטה אשר? איפה ההגנה של מטה אשר? זה כדור להגנה. זה נקודת מערכה רביעית במערכה הזו. אלעד שרוני מכת פתיחה. מצוין. מנטרל את גולדרין, אוסוקין, אף אחד לא מרים את זה. בנגל חלב, בנגל. מה זה נקודת משחק יכולה להיות? זה החסימה שלו לא הייתה מצוינת. בנגל פשוט עשית את המבט כנראה למעיד שנייה. זה כדור מאוד פשוט שהוא יוכל להעמיד ולהפוך למעבר של כמות המערכה הזאת. תסתכל, קיבל רגע קשר עין עם הכדור, כמה חבל לפני הכפר סבא. דן גלילי מעדן את השחקנים של אודו סנטוס. זה בקו שני עכשיו, כפר סבא צריכים לעבור את הרוטציות האלה. הנה דו סנטוס. מכוון את הסרב הזה בחוץ. דו סנטוס. הוא רוצה את הכדור בפנים, אבל הכדור הזה היה בחוץ. הבחור לא הגיע למשחק. כדור הזה בחוץ, מטר בחוץ. רואים את הלחץ שלו על ידי זה שהוא הולך לשופט? נקודת מערכה שלישית. והפועל כפר סבא, 28-27. איזה דרמה קיבלנו פה. הנה בנגל, מכניס את הכדור הזה על גולדרין, מי יתקיף אותו? גולדרין, זה נעצר, איזו שטות של בולקין, זה היה בידיים של אום רשפונס. יש לי חדשות בשביל מה, הייתה פה נגיעה ברשת של החסימה. עוד לפני. לפני, נגיעה של... שוויון 28. נגיעה ברורה שלא נשרקה. הופ, נראה את הרשת.
אם בורקין לא היה נוגע, שוורץ היה מרים את הכדור. זה מה שחשוב במהלך האחרון. שוורץ מתוסכל. אוסוקין, פלוט, אבל לוקח את זה. סבא, דבש, בנגל. עוד הזדמנות להפועל כפר סבא. קסל הרים פעם אחת. סבא בחוץ. נקודת מערכה למטה. איזו דרמה. במערכה השנייה. וואו, וואו, וואו. אחת המערכות המרתקות שקיבלנו. אם לא ה. אם לא ה. איזה מערכה. אבל שוב אני אומר פה במקרה של בנגל עם הטעות שלו החוצה, תן לקבוצה השנייה לנצח אותך, אל תיתן בהתקפה. פרסמה קיבלה צהוב. הכדור הזה של אוסוקין שסבא לקח בעלית היה בחוץ הסר. חוץ לא קטן. אוסוקין הכניס גם את הפלוט הזה. בולקין מתערב שלא לצורך, בנגל! יש לו שם חצי מגרש להשכרה והוא לא טועה. 29, שוויון במערכה השנייה. שמע, החסימה של מטי אשר לא ממוקמת נכון מול, מול בנגל. לא במיקום ולא בטיימינג, ובנגל פשוט פותח אותה יותר מדי בקלות. איזה מערכה. זו כמו הליגה איטלקית. משחק מתחיל, הוא לא נגמר. דוסנטוס. קסל בוחר באמצע, סוקולוב טועה, ההכרעה עוברת להפועל כפר סבא, נקודת מערכה לירוקים. שחקנים לא עומדים בלחץ, צריך פה מישהו שיתעלה, שייתן פה איזה פעולה אחת שעולמת את המעמד. שלוש נקודות הכרעה לכל קבוצה, או ארבע? משהו כזה. תורו של בולקין, כדור קל לדו סאדו, וסם, כפר סבא ב-2-0! ‫31-29 במערכה חלומית, ‫הפועל כפר סבא במקדמה ‫שהיא לא סוחרת הרבה שנים לקראת גביע. ‫והבור הזה שדיברתי עליו, ‫הוא אמנם מתממש 2-0, ‫זה לא, לא סתם 2-0. ‫שמע, זה 2-0 כשרוב המערכים ‫של מטה אשר, ‫אני לא רואה אותם איך הם מתאוששים פה. ‫אם דו סנטוס ימשיך לראות ‫כמו שהוא נראה, מטה אשר בדרך מהיר, המהירה ל-3-0 ולמקלחות אחרי המערכה הבאה. שמע, תראה את יוסי סבון ניצב בדימוס. יוסי סבון שמראה לנו שגם נתקום הוא יודע. כן, זהו, 2-0 להפועל כפר סבא, הודעה קצרה, לוקחים אוויר, חוזרים אל המערכה השלישית ואולי אולי הגביע חוזר לכפר סבא אחרי עשור. אחר. קיצור תולדות הליגה, שישי ושבת בחמש גול. הלוחמים, הפרשים, השברים, המלאכים. בכל חמישי כולם אצל המומחים. ג'מבן ג'מבן דמבו זפטי סמפי וו. גיל ברק, עידו גור, גרן סורוקה וסימי ריגר סוגרים שבוע בליגה טובה בעולם. מגזין ה-NBA, ימי חמישי בערוץ הספורט. אני אתן לכם לבחור את השחקן המצטיין עוד קודם לפתיחת המערכה הזו. אס-אמס למספר שמופיע על המסך. לנו יש פרסים בטלן. מסעדת הצון. סטייק אמיתי אוכלים רק בהצון. הצון, הבית של הבשרים. טוני הילפיגר, קולקציית החורף החדשה. עכשיו בחנויות הדגל ובחנויות נבחרות. שחקן נשמה, מחתימים לחמש שנים. טורנדו לג'נד עם חמש שנות אחריות מלאות. כן, אז זה מה שהיה לנו עד עכשיו. בואו נקבל עדכונים מאקרמן, איך בשני הספסלים לקחו את המערכה המלאה טירוף שראינו. כן, כפר סבא שמה באמת בטירוף על המערכה הזאת, ומעבר לכך גל גלילי לוקח כל שחקן ושחקן, מראה לו את הדף, מראה לו בדיוק לאן הוא צריך להנחית, מאיפה ההגנה מתחילה, אבל תחשבו על זה ביחד איתי. יש לנו פה מצב מעניין שלפחות אני לא זוכר מתי בפעם האחרונה מטה אשר אקו הייתה בפיגור שתי מערכות. אני לא זוכר מתי זה קרה, בעונה שעברה אולי, בעונה הזאת בטוח לא.
לא, לא, היא לא הייתה. הרי הניצחון של הפועל כפר סבא במחזור הראשון העונה הגיע אחרי 30 ניצחונות רצופים של הפועל בתל שבע. אני מדבר על המצב ספציפית של להיות בפיגור שתי מערכות. הרבה זמן לא, ועל זה עבד עכשיו נועם קץ, העניינים המנטליים, כי פתאום משהו קורה אצל השחקנים שלו בראש, כולם עצבניים שם בטירוף. כן, נעשה סדר, תודה אקרמן, 15 נקודות לסבא דבש עם 42% בהתקפה, הייתה לו מערכה מדהימה, יש לו גם 4 אייסים, סגי, צריך לקחת את זה בחשבון, בנקל עם 11 נקודות, אני מחפש ספרות כפולות ואני לא מוצא במתקיפים של הפועל מתי אשר אקו, גולדריץ' 8, ג'יאן דופדו 5, ליאודו סנטוס 6, אוסוקין עושה את העבודה עם 8 נקודה, אתה לא מנצח משחק דרך האמצע. יש כמה נתונים מדהימים, קודם כל כפר סבא ניצחו את המערכה השנייה עם 34% בהתקפה בלבד, אבל מה שעזר להם לנצח זה 12 טעויות של מטה אשר. דוסנטוס עם 21% במערכה השנייה בהתקפה, תוסיף את זה ל-12% שעושה בראשונה, זה פשוט שחקן זר שלא קיים על המגרש. אני אומר עוד פעם, מג'יאן אני לא מצפה הרבה, 30%, 3 כדורים מתוך 10 OCM, אבל מטה אשר, פשוט, אני לא רואה אף אלמנט, לא חסימה, לא הגנה, לא סרב, לא התקפה, שאתה יודע, מבשר על, על בוא האביב, מה שנקרא. והאביב מתקרב, אוהד נפת הגביע של הפועל כפר סבא. בוא לא נשכח שזו קבוצה דאבליסטית, 3 פעמים ברציפות, אתה יודע, ה-DNA, של הקבוצה הזאת מגיע קודם כל מהמאמן, מנועם קץ, אני לא מאמין שהם ירימו ידם במערכה הזאת, אבל הם בהחלט נמצאים כרגע בברוך גדול. ומה שצריך להדאיג את גל גלילי, זה שאומנם אם יהיה פה מהפכון ומתי אשר יקחו מערכה, המומנטום משתנה, אתה לא יודע לאן אתה יכול להגיע איתו. ברור. לכן מבחינתו זה להיות או לחדול, זה כמו מערכה חמישית המערכה הזאת עכשיו. והנה מתי אשר פותחים אותה עם טרום מוקדם. כל מאמן מפחד מהמערכה שלישית, שלישית כל אחד מסיבותיו, הוא תסמום את המערכה השלישית, כשאתה מוביל 2-0, יש איזושהי נפילה מסוימת. השאלה אם גל גלילי יוכל להחזיק את השחקנים שלו, או האם גיא בנגל וסבא דבש יוכלו להמשיך ולספק את המספרים, כפי שהיה עד עכשיו. הייתה נגיעה בכדור בדרך? כן. ומה שצריכים לעשות מטה אשר עכשיו, להתרכז בכדורה. לא להסתכל על לוח התוצאות, להוציא מהראש 2-0 לכפר סבא, לשחק כדור אחרי כדור ופשוט לפתח כאן כדורעף. ראינו גם במערכה השנייה כשהם הובילו יותר מדי נפילות, יותר מדי חוסר ביטחון, בעיקר בקבלה כשיש סרט בקביצה בצד של כפר סבא. כדור הזה בא לבנגל, ובנגל נעזר באוסוקין כדי לעשות את זה. לא, אבל זה טעות של כסל. אם האמצע קופץ, אתה חייב לקפוץ יחד איתו. אתה לא יכול להשאיר אותו לבד, כי אז הוא מטרה מאוד מאוד פשוטה לבלוק אאוט, כמו שאנחנו רואים פה. סבא מוריד, קבוצה יורדת איתו, צריך לשדר פה עכשיו, הכל בשליטה, לבקש כדורים מזיו, שימשיך למסור לו כדורים, גם כשהוא בקו שני בפאי. כן, יכול להיות שגם העייפות מדברת, והנה, הפועל מטה אשר אקו ב-6-2, מישהו שגל גלילי צריך להיות מוטרד. אני הייתי לוקח עכשיו איזה זמן, לא מחכה. אני, אתה יודע, מתלבט בעניין הזה. רשום על תחילת המערכה הזאת, קאמבק של מטה אשר. אתה רואה גם את הפנים של השחקנים של כפר סבא, הורידו את הרגל מהדוושה. ואסור להם לעשות את זה. יניב ברנצר, מה יהיה עם יניב ברנצר? הכדור הזה גבולי, אבל לפנים, זאת נקודה של גיא בנגל, אכן כך. שש שלוש, די, הפרש 3 נקודות בכדורי גברים לעומת נשים הרבה יותר משמעותי. כן, נשים רואים הרבה יותר מהפכים. למה זה קורה להפועל מטה אשר אקו? שוב נאבקים בקבלת מכת הפתיחה מטה אשר. שש ארבע, זה הכל. נועם קץ מוטרד. ושוב הטעויות הללו של קרלוס מוסקרה. אני את מוסקרה הייתי מעביר לסרב מסוג שונה בכלל. לא את הג'אמפ פלוט, הייתי אומר לו תעמוד, תן את הפלוט הרגיל בעמידה.
מה שנקרא, רק אל תטעה. עזוב אותך מלעשות נקודה, רק אל תטעה. אפשר גם סרב כמו במכת קליאת 6 בכדורסל של פעם, אתה זוכר קליאת 6? כן. אוטו-אוט. איפה פסק זמן? תשמע, הדישות פתאום הופפת את הפועל כפר סבא, ומטה אשר רק הוא חייבת לנצל את זה. יש גם לגל את קבררה על הספסל, הוא גם רוצה לבחינתו לאיזשהו שינוי פה. אתה מתחיל להצליח להבין למה גל גליל לא לוקח פסק זמן? שומר אותם. חושב שהמערכה הזאת תתפתח ותהיה ארוכה. וואו, איזה משחק הגנה של מטה אשר רק ושל שירן וייסמן, בולקין בחוץ. נגע בחסימה, בטח. הוא שומר את פסקי הזמן, כי אתה יודע, ברגע שאתה עושה 2-3 נקודות וחוזר לתמונת המערכה, אז שני הפסקי זמן שלך אתה רוצה בשליש האחרון של המערכה. אתה יודע, אנחנו מדברים על היכולת של שון קסל, שהיא יכולת שלא מספיק טובה כדי לקחת את מטה אשר עד עכשיו להובלה או לניצחון פה, אבל שני הזרים של מטה אשר, הם צריכים להיות אלה שמובילים את הקבוצה הזאת מבחינת יכולת. רועי גורן מתקן פה את הכוון ששוב טעה והכניס את הכדור הזה פנימה. לא מבין איך, אתה יודע, זה לא כדור חזק, אתה עומד על הקו, איך אתה לא רואה את הכדור? ללכת יותר אחורה, לא יותר פשוט, ולראות יותר טוב. בואי, הנה אוטומטריקה. איפה שכדור של בולקין, ואני אומר לך עוד פעם, הוא בשקט, בשקט, עושה את העבודה שלו, הוא יעיל מאוד. זה הקודם, בפנים? בפנים, גדול. הפעם רועי גורן לא ראה את הכדור. בסדר. אנחנו מקבלים טעויות כאלה, בוא נגיד אחת במערכה ושלא תהיה ב-24 ונסלח להם מראש. שיאן חוטף פה עוד בלוק, לא זר שצריך לברוש את המדים של מטה אשר בעונה שאתה רוצה להגיע רחוק. תנועה נהדרת שם של הפועל כפר סבא, רק שתיים להפועל מטה אשר אקו. אתה רואה גם בשפת הגוף שלו שהוא פשוט לא בעניינים פה. תן לו עוד כדור, תן לו עוד כדור וייסמן. הגנה טובה של בולקין, שאתה צריך את הפרצוף. קבל, כי הסימון של רועי גורן. אבל שון קסל עשה עוד כדור אחורה, אתה יודע, אם אתה מוותר עליו, אז זה לשחק עם פחות מתקיף, וזו העמדה הכי חזקה שלו על המגרש, שהוא בצד ימין ברשת. בבקשה, אלכס אוסוקין שומר על חימום, שהוא מחוץ לרוטציה, נחזיר חילופי הליבו. גם מה הכניסו לו למים, שמע. אני לא יודע, אבל אלכס, תביא גם לנו שלוק. כן, תן איזה שלוק. רואה את הבקבוקון. ברנצר, שוב טעות. שמע, כפר סבא לוקחת כאן טעויות מעצבנות. הנה, גל נשבר ולקחת את פסק הזמן בסוף, הוא מבין שהעסק הזה לא הולך להצטמצל פה. אולי קצת יגיע בפסק הזמן, מה אתה אומר? לא יודע, זה אותו דבר, 8-4, 11-7, זה אותו דבר. Everybody, let's go back to focus. Okay, everybody make one mistake and we're down. Let's take it from here. Okay, go back to a good flow. Be patient. אם כדור לא טוב, קבלה, מסתובב, בוא נסתובב את החטיבו. Back to the basic, but walk. Go to walk, let's go. Very good job, continue guys. Hey, yo. גל רוצה שהחבר'ה יחזרו ליסודות, לדברים הפשוטים, כדור קשה להגיש בתחתית, לא להגיש באליט. ואני מוסיף על הדברים עוד משהו, ואמרתי כזה, איך שהתחילה המערכה, הם שקטים מדי, הם אדישים מדי, הם הורידו את רמות האדרנלין, זה מערכה לבוא אליה בטירוף ולסגור פה את העסק הזה 3-0. אז איך ספורטאים מקצוענים? זה קשה, זה קל להגיד, זה קשה לעשות. תור אחד שעמד על המגרש, אני אומר לך, זה מאוד קשה לעשות, אבל אתה צריך לנסות. לדחוף את עצמך ובצורה מלאכותית, זה הדבר הכי טבעי בעולם אחרי 2-0 להוריד קצת, אבל פה מגיע מבחן אופי, אתה חייב לדחוף בצורה מלאכותית את עצמך, להיכנס לטירוף בצורה מלאכותית. זה בחוץ. מה יהיה, תגיד, אם... חוילוב עם טעות. טעות שנייה ברציפות שהוא מגיע לעמדה הזו וטועה. הערב או במערכה? במערכה. במערכה. הערב יש לו דעתי כבר 4-5 טעות. בסדר.
שיר רק מחייבת את זה לסחניות נבחרת הנערות שלנו, נכון? לא, בנות האקדמיה. בנות האקדמיה. הוזכר. זה של וייסמן. וייסמן חזק בהגנה היום. חסימה טובה. לא הגיע. אתה יודע, דו סנטוס של השנים הטובות. כדור כזה מההגנה, היה אומר תודה רבה, לוקח את הכדור ומגלגל אותו לצד של מטה אשר. אותו עם השיניים. ממש. נושך אותו עם ממש. הכדור פה כולו רשום על שמו של סבא, שהצטרף כחוסן שלישי, יופי של פעולה. כדור טוב של שון קסל, איזו נקודה נהדרת. קסל צריך קצת פחות לחשוב. אתה יודע, כשאתה מנהל משחק בכזה לחץ, שכל נקודה קובעת, כל נקודה חשובה, אתה צריך פחות לחשוב, לעשות יותר דברים על אוטומציה, דברים שעבדו לך עד היום. סך הכל, תקשיב, אנחנו כבר חצי עונה מאחורינו, ומתי אשר נראו טוב בחצי עונה הזאת. זאת אומרת שקסל עשה משהו טוב, אתה יודע. כנראה שהמשחק הזה איפשהו עם הלחץ קצת מוריד מהיכולות שלו, וכל מה שקשור גם לניהול המשחק וגם לאיכות המסירה. אבל מתי אשר, למרות הטעות הזאת של סוקולוב, עדיין ביתרון די נוח מבחינתה. אוי, סירה כמוכה, סוקין יוצא מזה איכשהו, בדיוק כמו שצריך לצאת. הוא טוב בהתקפה של בנגל. שוב בנגל. נועם גד סורח שם על ים פרדו. מראה לו, עוד שנייה נכנס למגרש, מראה לו איך הוא צריך לעמוד לכדור. ואם מתי אשר לא עושים פה חילוק, אז נועה נצטרך לחשוב, לשקול לקחת פסק זמן משלו. הוא טוב של סבא, אבל חזק מדי ולחוץ מדי. וזה 13, זה 14, 11, זה יתרון 3. הוא גם עשה כאן מאמץ פיזי אדיר. פשוט לקח את כפר סבא על הכתפיים שלו בשתי המערכות הראשונות. הרבה עזרה מהחברים, אבל הוא בעיקר הוביל פה את העסק. זה טוב להפועל מטה אשר עכו. זה טוב למטה אשר עכו. בולקין כדור טוב, אבל וייסמן ראשון לכל כדור. סוף. הטעות של דו סנטוס. סוף, לא, לא, הגיע בחסימה. בסוף סוף אנחנו רואים מעבר איכותי של מטה אשר מהגנה להתקפה. כמעט לא ראינו את זה כל המשחק. יופי של הגנה, גם של גולדרין, גם של וייסמן שרץ להציל את הכדור הזה. והנה נקודה נדירה של דו סנטוס אחרי הגנה. חותך אותם בנגל הערב. שמע, הוא כן, אבל בנגל לבד במערכה הזו להספיק. הוא וסבא, אתה יודע, זה מאוד קשה להחליט מי מצטיין עד עכשיו במשחק. למרות שבנגל הגיע בתור ילד לכפר סבא מתל מונד ולא גדל במועדון הזה, אתה יודע, הוא במועדון מגיל 15, בשבילי הוא שחקן, שחקן בית לכל דבר. כיף לראות אותו עם יכולת כזאת בגמר גביע. יש לו עוד נקודה. עוד נקודה, ושוב כפר סבא מצמצמים משתי נקודות. ואני אומר לך שאם בסוף יהיה פה לחץ, הנדנדה הזאת יכולה להתהפך לכיוונה של כפר סבא. מזכיר המעביר כדור בסרב, זה כבר איזושהי בשורה לירוקים. ג'יאן עם כדור, אחד הקלים שראינו שלו הערב. כמה נקודות הקלות האלה חסרות למטה אשר. טעויות בסרב שבסופו של דבר עוד הצטערו עליהם. והפועל כפר סבא ברגעים לא ממש מוצלחים. הנה בא בולקין. בולקין עושה את העבודה האלה. אתה יודע מה משגע אותי? שבולקין לא היה בנבחרת בקיץ. אתה יודע, זה כמה שחקנים ישראלים כאלה יש לך. תקשיב, הוא עושה הכל. הוא אחד היעילים בליגה. הוא עושה קבלה כמו שצריך, הוא מתקיף יעיל, יש לו סרב בקפיצה מצוין, עושה הגנה. אחד היעילים בליגה. יש לנו מעט מאוד שחקנים כאלה, וכל שחקן כזה חייב להיות בנבחרת. קסל. איזה כדור של ג'יאן דו פרדו. יופי של הנחתה. כמה ההנחתה הזו חשובה. 17-14, הפועל מטה אשר עכו, היא רוצה לנצח סוף סוף מערכה בגמר הזה. הוא יפה מאוד, יפה מאוד של ג'יאן. אוסוקי. לא מצליחה לברוח מטה אשר אבל.
כן, אבל היא שומרת על היתרון שלה. סוף סוף הגנה. הנה דו סנטוס יעשה נקודה, בטח! לאו דו סנטוס! כן, אבל זה נקודה של כסל. זו נקודה של כסל. דו סנטוס מחזיר את עצמו בכוח. אמרת ב-37, ניסיון מחזיר אותו, יודע שאסור לוותר. איזה יופי של הגנה של כסל. סבא באו בטענות על המסירה הזו של ג'יאן, אבל ידעתי הייתה נגיד. אין זה הולך הרבה יותר קשה לקפוץ לבאים, אבל עדיין יש כאן טווח סביר בין שתי הקבוצות. אמנם המעטה לא מצליחה לברוח, אבל שמע, היתרון שלו שהוא נראה מאוד יציב בשלב הזה. שום דבר, שני סרבים של סבא והאייסק הוא מתאמן. סבא עייף לי על שני סרבים. לא, לא, לא. יכול, אתה יודע, לגייס את... הילד רוצה גביע, סביר, ראית? לא סנטוס. לא רחוק לזה. שוב, ג'יאנטו קרדו נכנס לקצב פסוקה של נקודות. כמו שאמרתי לך במערכה הקודמת, כדי שהוא יוכל להראות את היכולת שלו, הוא צריך לקבל כדורים, הוא לא יכול לקבל כל כדור חמישי או שישי. קסל עם יופי של מסירה. ארבע למטה, ארבע נקודות יתרון. האולם כאן בדממה לפתע, אני לא שומע את הקהל של מטה אשראקו. גם כשיש ארבע נקודות יתרון, עדיין יש מתח. סבא לוקח כדור גדול, יתקיף אותו, ונחסום! איזה בלוק גדול של גנדי סוקולוב! תעייף בסק זמן שני גם פה גלילים. ב-15. תעייף סבא, אתה רואה על הפנים שלו. הוציא המון המון אנרגיות בשתי המערכות הראשונות. הרבה מאוד כדורים עברו לכיוון שלו. פיגור, אפשר לחזור! אבל צריך שכל אחד יהיה מאשר דרך הבלוק, לא הגעת? שים ידיים, איך שאתה עבסיה? כשיש הזדמנות, ניכנס פנימה. יאללה, גיא, be patient, let's make the side. יאללה, יאללה, יאללה. הפועל מטה אשראקו מנצלת היטב את העייפות של הפועל כפר סבא, אבל חזרה לעשות את הדברים פשוט, יצרה איזושהי היררכיה יותר ברורה בתוך הקבוצה בחלוקת את הכדורים בהתקפה הסגית. אני אומר עוד פעם, עם כל הכבוד להובלה הזאת של מטה אשר, אני נותן קרדיט גדול לחמש נקודות הפרש, זה שכפר סבא הוריד את הרגל מהגז. כפר סבא היו ממשיכים מהיכולת משתי המערכות הראשונות, היינו רואים פה מערכה צמודה. בנגל. סוף סוף נעימים לבנגל כדורים בהגנה. איך ג'יאן דו פרדו פתאום חי באנרגיות שונות. כן, לפנים, לפנים. והוא בולקין. עוד בולקין הגיע למערכה הזאת. כן, כן. הדרך לעצור את בנגל, זוכר מה אמרתי לך? ההגנה. לא חוסמים אותו, אבל ברגע שמרימים לו כדור בהגנה, זה כל כדור כזה שמרימים לו בהגנה, מוריד טיפה מהביטחון שלו. 20-16. גמור? לא. לא כל כך מהר. יפה, שמע, כסף צריך לקחת את המערכה הזאת, להסתכל עליה עוד פעם ועוד פעם בבית, ולהבין, ככה צריך לשחק מוסר. יש לך יד חמה? אל תספור אף אחד אחר, לך רק אליו. שון כסף ושירן וייסמן. אלה שני שחקנים שהיום באמת שומרים על יציבות בהפועל מטה אשר עכו. ושון כסף כמוסר צעיר. הוא מתגלה כמלא ביטחון, חכם. וגם הוא צריך להיות בנבחרת. שמע, יש פה... דיברתי על זה גם במשחק חצי גמר נגד מכבי. סבא נגד מכבי. יש יותר מדי שחקנים. גם פוילו, שהוא לא בנבחרת. גם שון קסל. גם בולקין. אין לו עומק בנבחרת, אנחנו חייבים את החבר'ה האלה. ברנצר. עם הטעות הזו, זה טעות. הפועל מטה אשר עכו תנצח את המערכה הזו. למה אתה סוגר? אני רוצה לומר זאת שוב. אני לא רואה את כפר סבא. הבא שמגיע לסרב זה סבא, חכה. סבא, בדופק הזה אני לא בטוח שיוכל לייצר אייסים, אבל בואו ניתן לו את הקרדיט בכל זאת. בנגל. לחלש בנגל. עבודה מצוינת של עומרי שוורץ בחיפוי. שוב סבא, זה לפני. הנה הוא מגיע למכה פתיחה. צריך שני סרבים טובים, 22-20, הכל פתוח מחדש. אף פעם אל תקפוץ מה... היה שיר כזה, הכל פתוח. אף פעם אל תקפוץ מהספינה, תמיד תאמין. שהספינה לא תשקע. שמע, אני הייתי מאמין... גם בטיטניק היו כאלה שעמדו, אתה יודע, עד הקצה. בסרט הם עמדו, במציאות. הם ברחו כל עוד נפשם. הנה, הנה אחד. צריך עוד שלושה כאלה.
מה הסבירות שזה אכן יקרה? יהיה פה פסק זמן של נועם כץ. אני הבטחתי לך מערכה חמישית, סגי, אני מתכוון לקיים את ההבטחה שלי. לא תהיה. לא תהיה? לא תהיה. נצא את ההזדמנות הזו לבחור את השחקן המצטיין עם אס-אמס למספר שמופיע למסך 055-7155. יש לנו פרסים מתנה. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. טוני אילפיגר, קולקציית החורף החדשה, עכשיו בחנויות הדגל ובחנויות נבחרות. שחקן נשמה מחתימים לחמש שנים. טורנדו לג'נד עם חמש שנות אחריות מלאות. הפועל כפר סבא מקבלת עוד נקודה, ועל הלוח זה הולך ומצטמק. כמה זה חד ושניים? זה שלוש ורבע נקרא. שני כדורים, בבקשה, אמרתי לך, שני כדורים. סבא דבש. לוקח אוויר. משגר את הכדור הזה. הנה עצמה, כסל. דו סנטוס! נקודה גדולה של לאו דו סנטוס. למה להוריד עוצמה, סבא דבש? למה להוריד עוצמה? נתת שני כדורים יפים, אחד חזק, אחד קצר, הכדור הזה היה גול מדי. פינקלשטיין ייקח את ה... כן, אבל מה שצריך להדאיג את גל גליני זה שדו סנטוס חזר קצת לעצמו. מערכה יותר טובה שלו. זה כבר כדור שמשאיר את דו סנטוס לשם. מה שצריך להטריד את גל גליני זה שאנחנו אמרנו שהמשחק יגיע למערכה חמישית, ולא שום דבר. למה אתה מכניס אותי ל... לסיפור הזה. אמרת, לא אמרת. פינקלשטיין, אתה, גם אתה, סגי, לא יכול לנכס אותו. לא נשברת, יש מין תחביב כזה, כשהוא רואה שלטי פרסום, הוא צריך או להרוס או לטפס עליו. נס בהם באטרף. נקודת מערכה, הפועל מתי אשר אקו, אדום, אדום, כן בחור, אדום. הפועל מתי אשר אקו, אוטוטו, ב-2-1. פינקלשטיין עם עוד סרב טוב, מעכב את ה... התקפה של סבא, סבא חוץ, 25-20, הפועל מתי אשר אקו חזרה לחיים בגמר הגביע. יש לנו משחק בלובני, חשוב מאוד המערכה הזאת כדי שלא נקבל לפחות גמר חד צדדי. אתה יודע, אמרתי לך, ה-DNA של קבוצה שהיא דאבליסטית, זה לא קבוצה שמפרקים אותה כל כך מהר 3-0, קבוצה עם הרבה מאוד גאווה. אבל אם כפר סבא ימשיכו להוריד, כמו שהם הורידו במערכה הזאת, אז האימור שלך שחמש מערכות הולך להתגשם. הם צריכים לעשות איפוס מערכות, להתחיל להוביל את המערכה הרביעית מההתחלה, לקחת את המומנטום לידיים שלהם, לחזור להגנה הטובה שהפיינה אותם במערכה הראשונה והשנייה, לחזור עם התקפה מסודרת, בלי טעויות, כמו שראינו בנקודה האחרונה של בנגל, ולחוץ, לחוץ, לחוץ את מתי אשר בסדר. כמה הודעות ומיד חוזרים אל פתיחתה של המערכה הרביעית בגמר הגביע. הפועל כפר סבא מובילה 2-1 על הפועל מתי אשר. בפעמיים הקודמות זה נגמר כך. זהו, אשדוד וצביקה שם, מדהימים את מכבי תל אביב. מה יקרה כשצביקה ומכבי ייפגשו בפעם השלישית? הסנסציה של הליגה מול מחזיקת הגביע במשחק גמר טעון במיוחד. מכבי אשדוד, מכבי תל אביב, גמר גביע המדינה בכדורסל, 5:09 בערוץ הספורט. בכל חמישי ושישי, ערב שידורים מיוחד של משחקי היורוליג עם 16 הקבוצות הטובות באירופה. משחקי היורוליג, שלב הטופ 16, חמישי ושישי, שידורים ישירים בערוץ הספורט. אני חושב שאפשר להתחיל. ליגת האלופות, הימים הטובים של השבוע, ערבי שלישי ורביעי בערוץ הספורט.
מיד מערכה רביעית בגמר גביע המדינה בכדורעף תיפתח לה יתרון 2-1 במערכות הפועל כפר סבא, וזה הלך כך. במערכה הראשונה הפועל כפר סבא ניצחה 25-23, היא ניצחה 31-29, כן כן, 60 נקודות הוחלפו במערכה השנייה, אבל המתה בחזיקת הגביע בשלוש השנים האחרונות ניצחה על ה-20 את המערכה השלישית. הגמר פתוח, סגיל. הנתון המרכזי מהמערכה הקודמת שראינו, השלישית, המתה אשר קיבלו 11 טעויות במתנה מכפר סבא, 11 נקודות, ועשו רק 3 בעצמם, כך שזה נתון מאוד מאוד משמעותי, הורדת מספר הטעויות. כפר סבא הורידו גם, אני אומר פעם, את האינטנסיביות, את האגרסיביות. חייבים לעלות למערכה הזאת שונה ממה שעלו, ראינו את זה מתחילת המערכה השלישית. בוא נקבל עדכונים אקרמן, עדכונים חמים. העדכונים החמים הוא שמתי אשר רקו מתחילים להתנהג כנראה ולהיראות לפחות כמו קבוצה באמת דבליסטית שבאה לכאן לקחת תואר במערכה האחרונה, מעבר לנתון של 3 טעויות בלבד, וזה קצת מטריד את הפועל כפר סבא. גל גלילי יודע כמה החשיבות לפתיחת המערכה הזאת, הוא אומר אני רוצה להיות זה שמוביל, לא זה שפיגור ונרדוף. כן, שמע, אתה יודע, רצונות לחוד ומציאות לחוד. זה נכון, תראה, לי די מוזר שגל פותח את המערכה עם הרוטציה הראשונה, כי כשהסרב עכשיו הולך לכיוון של מטה אשר, זה רוטציה שקשה לכפר סבא לעשות. אגב, כך פותחים מערכה, עם קצב ראשון ועם הדנק האדיר הזה של סוקולוב, זה איתות, איתות כוונות של הפועל מטה אשר רקו. סבא הדבש. כדור מצוין של בנגל. זה כדור של או חסימה או הגנה. משחק נאיבי מאוד של מטה אשר במהלך האחרון. לא יכול להיות כדור הזה נופל בלי שנוגע בדרך לשחקן. הרבה תלוי בסרבים של סבא. זה מין חרוז כזה, אבל לא במכוון. יופי גרד איליה גולדרין. דוסנטוס לא עובר את הרשת. מסירה יפה, קודם כל קבלה עם בקספין. עבר את הרשת. קבלה יפה מאוד של גולדרין, שלט יפה בכדור ובלם אותו. את הבקספין הזה של הכדור. וגם הקצב של דוסנטוס מתחיל להיות דומה מאוד למה שאנחנו זוכרים ממנו. זה מדהים איך בגילו מצליח לעלות קצב תוך כדי משחק הזה. משחק מאוד אינטנסיבי. מה, 37 זה לא ילד. טעויות של טיפול בכדור, תשמע, עוד פעם, ברמות האלו צריך להוריד את המספרים של הטעויות האלו. הכדורים יקרים, הכדורים האלה. אלה שריקות מעצבנות, אבל זו החוקה. נכון. נוסוקים פעם אחת. סבא עם יופי של הגנה. בנגל, מדויק. בלתי עציר. טוב, כפר סבא כבר נראית שונה בפתיחה של המערכה הרביעית. כפר סבא גם מאוד מאוד יציבים. יש דבר אחד שהם לא מורידים כמעט מבחינת האחוזים, שזה התקפה. גם סבא וגם בגל מחזיקים אותם סביב 45%, 48% בהתקפה. ומול זה קשה להתמודד כשהקבוצה מולך לא מורידה. כאשר עשו לראשונה 45% במערכה השלישית, זה גם מה שהביא להם את הניצחון במערכה. השוו את רמת ההתקפה שלהם. לאו דו סנטוס. פיגור נקודה למטה, פיגור מערכה, שאנחנו ברביעית. שוב דו סנטוס, זה השוויון? כן, זה השוויון. אתה לא זוכר מהלכים כאלה בראשונה ובשנייה, אני אומר לך. שום אפילו לא אחד. זה מהלכים שראית את מטה אשר מרימה כדור נדיר בהגנה, ידעת שזה הולך להיגמר בצד של כפר סבא, ומשהו משתנה פה במשחק הזה. דו סנטוס פגש שם, כן כן, עביר יד לצד של מטה אשר. עשית כבר נצר, לא יניב. חתום על יניב ברנצר במשחק הזה. אני עד היום הייתי שם פה את יניב ברנצר ליברו בכל קבוצה בליגה, תאמין לי. נגש כמו שהיה לו, משחקים הרבה קדני כמו. סנטוס. כדבר בנגל. כדור טוב של בנגל. בנגל ממשיך להתעקש להרביץ את הכדור לאותה בלטה. מטה אשר פעם כן, פעם לא.
אבל פחות מדי פעם מיימים לו את הכדור. חמש נטול. רצית פתיחה צמודה. איזה דרמה הולכת להיות לך פה בסוף המערכה. בסוף המערכה? חכה. כן, בסוף המערכה. הוא נכנס לעניינים. וולקאם, כן. ג'יאן דופרדו. יש בש למטה, יופי של מסירה של כסף. אלכס אוסוקין משחק עם חיוך, זה כל ההבדל. השחקן הכי יציב לאורך המשחק הזה בהפועל מטה אשראקו. ניסה להגיע לכדור. הגיש את מאוחר אוסוקין. תשמע, מה שמדהים בצד של מטה אשר, פשוט שמים פרס על סם הדבש בקבלה. כל סרב הולך לכיוונו. הוא על שישו. סוקולוב. סוקולוב בשני חוסמים. לא מתקשה כלל וכלל. הוא מתקשה, אבל הכדור הזה עוד פעם. אני אוהב לרשום את הכדורים האלה, בראש לפחות, על עניין אתה לא יכול לרשום. על מי שעשה את העבודה השמורה, ובמקרה הזה זה היה שירן וייסמן. בעלה מצוינת לסרב קשה מאוד. בעייתי. וואה, טעות של בנגל. זאת טעות נדירה של בנגל. בדרך כלל כשהוא טועה, אנחנו רואים אותו טועה החוצה. הפעם זה כדור לתוך הרשת. נותן פה למטה של לעלות לשתי נקודות עקרון. זוקולו, לא ראינו מספיק בחסימה האלה. יפה, עוד משבח, עוד משבח. ושוב, תראה איך הם עושים את זה. רק דיברתי ונתן בלוק. יש לי זמן בזמן. בזמן של גלילים. 9-6 זה מתחיל להזכיר לי את המבנה של המערכה הקודמת. סוגרים את צבע. אתה סוגר מוקדם מדי מערכות. אתה סוגר את צבע, אתה מזהה את המומנטום השלילי בהפועל כפר סבא. זה הדבר הבולט. הכל מתחיל מלחץ בסרב, בוא נשמע קצת את גלילי. אם הוא עובר, אני אתן לך קריאה. אם אני לא אומר כלום, הוא שם. אוקיי, גייס, בי פיישנט. בי פיישנט, אבל זה ניט טו גו. פור דה בול, אוקיי? סנטר און דה נט, ג'אמפ, קומיט און פרסט טמפו. פעם אחת. היי, רממבר, דאט Okay, the end will come when it comes. No earlier, okay? Vamos, let's go. Hey, yo! כמה דברים. קודם כל, גלילי אומר לברנצר, אני אגיד לך אם שון קסל עובר. זאת אומרת שקסל בדרך כלל צריך לחסום בצד ימין, לפעמים מחליפים אותו וחוסם בצד שמאל, ומה שמתי מה שכפסה בה מחפשים את המיסמאץ' מול קסל. דבר שני, הוא אומר לבוילוב תקפוץ, עם סוקולוב בכל הכוח קומית, איך שהוא עולה להתקפה. אל תחכה שימסרו לו. כן, ג'יאן דופרדו כבר עכשיו שקיבל אייס על הכדור הזה. לא, לא, לא. מהזווית שלו זה היה, אני מבטיח לך, מאוד מעניין. ראייה סלקטיבית משהו. מותר לו. הוא לא יעביר סרב, מה אתה אומר? הנה שעת השמש, אתה מזהה אותו שם, יד אבישי. יד אבישי קרפובסקי. היה פה גם בנשים. אוהב כדורה. סוקולוב. הוא כמעט עליי מעקב. סוקולוב, אתה יודע, שמפעילים אותו, אומנם עשה טעות במערכה השנייה עם חטא החוצה במאני טיים, אבל כשמפעילים אותו, אז רואים. האוהדים של הפועל מטה אשר רק סוף סוף התעוררו, הנה גודריק קצת מרגיע אותה. 10-8. לא יודע אם זה משחק שגודריק הכניס לפנתיאון מבחינתו. הוא מקבל מעט מדי כדורים גם, אתה יודע, לא דומיננטי בהתקפה. סרב קל מדי של ברנצר. יופי של הגנה. בנגל, נחסה. ניב. עוד אחד. משחק, תשמע, מוזכר במשחק מאוד חלש, קודם כל. כן, אבל תשמע, עומרי מנקה פה כדורים מימין, משמאל, מקדימה, מאחור, וכשהוא לא קרוב לכדור, תסתכל, הוא הלך לקחת כדור קרוב לקו האחורי, וזה כדור שגם ברצר וגם בנגל חייבים להיכנס ראש בראש ולקחת אותו. עומדים ומסתכלים. עומרי שבץ.
סבע מצוין בהחלטה הזאת. אתה נענש כשאתה הולך לאורי שוורץ עם הסרב, לאורי לא ברור לי למה. עשה איזה סוקולוב, זה העונש. אתה צריך ללכת על הישר, על סבע דבש, גם לחשוט אליו במעבר ההחלטה. האחוזים בסרב ירדו מאוד והסרב היה אחד האלמנטים המרכזיים שהביאו את כפר סבא לזכות בשתי המערכות הראשונות. אאוט. בולקין גם כן התעייף וזה מתחיל לבסס כאן... זה לא רק העייפות, כי בולקין זה מה שאמרתי לך קודם על ג'יאן בצד של מטה אשר. הוא מקבל את הכדור לעתים נדירות. וכששחקן לא מרגיש את הכדור בהתקפה, מאוד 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 קשה לו להיות מהיר. ארבע נקודות יתרון. בן גן. לא דאוט. תראה באיזו עדינות וחילדיות הוא עושה. תשמע, יש לו טור אדיר, יש לו שיעה באוויר, יש לו טכניקה טובה בהתקפה, יד שמאל, הוא מרגיש טוב את הכדור. לוקאוט ופייפה על דו סנטוס, אני יותר אוהב את הכדורים האלה מאשר את הפגזים שנכנסים לתוך המגרש. או, סוף סוף סרב טוב של מוספירה. הגשה לא טובה. ג'יאנדו פרדו. פרדו יוצא מזה יפה מאוד, הגשה הזאת קטן נמוכה ולא הגיעה לאנטנה. זה בדיוק מה שאתה מצפה לשחקן זר שיעשה, תסתכל פה בריא והכדור נופל. קצר. הכדור בהחלט של קריאת פרסבא צריך לגמר עם גילדו. סנטוס עבר לג'אמפ לורד. כדור קל של בולקין שומר את פרסבא בטווח מגיעה, שלוש נקודות בלבד. כמה עומס יש לסבע דבש במשחק הזה, כל הכדורים הולכים אליו בקבלה. מטריף העיקרי בצד של כפר סבא. רון כץ מוטרד. אלו מליניאק. ובצדק. ובצדק. כן. ובצדק. גם אם הוא הצליח להשוות את התוצאה, מחר חמישית זה הרבה מאוד מזל. ובמצב האיפה, תשמע, מה זה אי? 15-11, הפועל כפר סבא נראית 50% ממה שנראתה במערכה הראשונה והשנייה. בשיטת הספירה החדשה, שכל כדור הוא נקודה. היא כבר לא חדשה, היא כבר 25 שנה. היא לא 25 שנה, פחות. חזרנו ל-1998, 9? קצת פחות, זה 25. תן לעשות את זה יותר דרמטי, שאני באמת. אוקיי, למה זה הצד שלך? כשכל כדור הוא נקודה, אז מספיק שמגיעים עם סרב טוב, שניים, שלושה כדורים והעסק מתקפל. איזה כדור של ג'ירה, וואו. וואו, אחד הכדורים היפים שראינו פה הערב. חתך יפה, אני חושב אפילו מעל החסימה, בואו נראה את זה, נוכל לראות איזה בריפלי, קבלה לא טובה, כסל עם הגשה טובה, כן, מעל החסימה, בפינה של הפינה. סרב לא ראינו אותו מספיק טוב הערב. ועכשיו נראה משהו, את הסנטוס. איפה הייתם בשתי המערכות הראשונות? איזה שינוי יש בהגנה של מטה אשר? יפה מאוד. מגן פותח יפה את המגרש עם החור הזה, בכל מקרה הייתה פה נגיעה ברשת. תקשיב, אני לא יודע אם זה מהמזנון, אבל יש פה ריח של טוסטים שפשוט משגע אותי. נקניקיות, נגיד נקניקיות. נקניקיות? כן. לא בטוח. נראה, תמונה צהובה. יש 13, אמרת שלא סוגרים עדיין. לא סוגרים שום דבר. תבין מה ההבדל הגדול, כפר סבא הייתה אוכלת את הכדורים הללו במערכה הקודמת. כן, אבל תשמע, שחקן שבאמת, הוא לא שחקן אינטליגנט. לך אחורה, לך, תוציא אאוט אחד אחרי השני, אבל לפחות לך אחורה, תן לעצמך צ'אנס.
קבלה. אווה, אווה. זה כדור שאני, אתה יודע, מתחילת הערב מחפש את זה אצל סוקולו ואת הבלוק הזה. זה כדור שגם גומר מערכה. תסתכל איך הוא נועל את הזוויות של סבא דבש. תראה, נועל את הרשת, תראה כמה עמוק הוא מכניס ידיים. בום! איזה יופי לראות את זה. אין הרבה חוסרים בכדורף שלנו שמסוגלים להכניס ידיים כל כך עמוק. שניים עליו. בסדר? עוד פעם, כסל פה נותן לך זה. יש אפשרות לחכים מהאמצע עכשיו. כדור הראשון. הלאה, let's go. Vamos, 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 let's go. Come on, come on. יופ! אני מישהו מדבר על המצ'אפים בין קו התקפה שלו לקו חסימה של מטה אשר. דר גלילי מנוסה לעורר את השחקנים שלו, ולא מצליח. אתה עוד נתת תקווה, אתה יודע, אמרת, זה רק שלוש, זה... סגי, הדברים נראים, תראה, זה ההבדל. אתה רואה את הברק בעיניים של שחקני הפועל בתל שירקו. אז בשלב הזה כבר של 19-13, אולי צריך לראות את גבררה לתת כמה דקות מנוחה לזה בדבש, למערכה חמישית, לתת כמה דקות מנוחה לבולקין. אפילו אולי להכניס את אלעד שרוני, למסור קצת, תן קצת מנוחה לחבר'ה, להסתכל על המשחק קצת מבחוץ, וגם שלא יחפו את הריצה הזאת של מטה אשר שיבואו פרש בראש למערכה החמישית. איזה כדור פשוט של גולדווין שמחספס. בסופו של יום, לא משנה מה תהיה התוצאה פה, בנגה למשחק טוב. פשוט למשחק טוב. מטה אשר מאוד מאוד מתקשים להתמודד איתו הערב. בניגוד למשחק הקודם בליגה, ואמרתי לך לכן שזה בול של כל ה... סטטיסטיקות עד שהם מגיעים לגמר גביע, רגע היה חלש מאוד בנאמן, הערב הוא כמעט בלתי ניתן לעצירה. האם הבלוק הזה מקרב במשהו? נועם בצדק, הוא בחוכמה רבה מזיק בזמן מהיר מאוד, אחרי הבלוק הזה שהם מסכים. Leo against Bengal here. I'm Gennady, but not Christopher. We have these three balls. Go to big side out easy, okay? Let's go. תתחילו לוותר, זה כבר בקשה חצופה, לא? אנחנו תביאו את זה מהגביע של מטה אשר. מה? קודם כל תודה שהילדים יצירתיים. 19-15 להפועל מטה אשר עכו, מחזיקת הגביע בשלוש השנים האחרונות. וייסמן, סנטוס. וסנטוס. עושה את הנקודה הזו. נס לקצת. 25-15, זו אותה תוצאה של המערכה הקודמת. זו אותה מערכה בדיוק. ואני, אתה יודע, אני נוטש את התיאוריות שלך לרגע אחד. יש לי תקוות, ואין לי תקוות שעה, אני רוצה שיהיה צמוד. שים אותן בצד, לא יהיה צמוד. הם מפרקים אותן. מטה אשר עכו מפרק את התקוות. אתה יודע מה יפה במערכה חמישית? ששחוץ מזה שאתה מנחוס, וכל פעם שאתה עובר חמישית יש חמישית, לא מתחיל מאפס. הכל קצר. אני רוצה להזכיר לך שפעם אחת הם הגיעו על החמש מערכות קרסה במצווה. בחוץ. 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 כדור טוב שלוקח ג'אמבו פאטה זה לא מספיק, אבל זה גם לא נורא. כן, אבל מנסים פה עוד לא טקטיות, יכול להיות שלסוקולוב קצת לא נוח לתת סרב על הישר, בגלל זה הוא לא נותן סרב על סבא. כל פעם שהסרב הולך לשוורץ, ולכיוון של בולקין יש קבלה טובה. הנה זה בא, הנה זה בא, מנובן. הסרב שיכול לתת לנו מערכה צמודה. האם, האם, האם? הנה. ניסה סבא דבש במלוא כוחו. שים לב שנועם בירה נכנס לאמצע. עוד כדור לבנגל. לא לוקח שבועים. את בנגל לבדו יצליח. דבר אחד ברור, יש פה קבלה טובה. המיסמה של הרשת יעסוק עם מול בירן. שקף חסימה לא כל כך טוב בכפר סבא עכשיו, ולכן סבא צריך להמר פה בכל הכוח על הסרב הזה.
אין לו מה להפסיד. בום, בכל הכוח. זה מה שהוא עושה. Okay. שירן וייסמן לקח את הכדור הזה, דו סנטוס רצה את הנקודה. עכשיו ההזדמנות של כפר סבא, טעות בטיפול בכדור. איי, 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 אני שונא לראות הטעויות האלו. משחק הגנה, צוות הקלע של כפר סבא של אלון שוורץ. אומר לו גורן שיסור בתחתית ולא בעלית. לא. אין, זה נקי. לא, נקי. נקי. זה נקי. תסביר לי אתה רגע כמאם, אלה שריקות של אינסטינקט של שופט? מה השריקות האלה? צריך לשאול את השופט, זה משהו רע, אני לא ראיתי. אלא אם כן מדובר כאן במשהו אחר שאנחנו... לא, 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 הוא סימן 2, 2 זה דאבל. שון קסל חוזר. קסל מייצא בצליעה, מה קרה לו במהלך הברור? רק ארבע, רק ארבע, מלובני. רק ארבע? אל תרדים את הקהל בבית, אל תרדים. חכה, יש לנו מערכה חמישית. רק ארבע? חכה. רק ארבע? חכה, עוד לא הגענו לחמישית. תראה את הסוקים. ככה אוכלים ישראל. ככה אוכלים את הפועל כפר סבא במערכה הרביעית. עשרים ושלוש, שמונה עשרה. כדור שבירן יכול היה להרים. זה דגל לבן. כדור הזה הוא דגל לבן. במקום 23-19 יש לנו פה 24 נקודת מערכה. נקודת מערכה, אנחנו צעד אחד. קטן, קטן, לפני מערכה חמישית. ואיזה כיף זה גמר שמגיע למערכה חמישית. צופים קיבלו את התמורה המלאה לכספם. סנטוס, סוגר עניין, 25-18, האלופה מחזיקת הגביע, חוזרת ניפור של שתי מערכות, הגמר הזה יוכרע במערכה חמישית, דרמה גדולה הערב באולם אלקורס. אמרתי לך אחרי המערכה השנייה, שבתי אשר צריכים להוכיח שיש להם DNA של קבוצה דאבליסטית, והם עשו את זה בצורה יוצאת מן הכלל. בשתי המערכות השלישית והרביעית, כפר סבא לא מצליחים למצוא את האנרגיות לחזור לסגנון המשחק שלהם בשתי המערכות הראשונות. אני לא יודע אם נשים את זה בנקודה של עייפות פיזית, אני לא יודע אם נשים את זה על נקודה של מנטליות קצת שהורידו את הרגל מהגז ומה שנקרא המומנטום עבר לצד האדום, אבל בכל מקרה כפר סבא צריכים להזכיר לעצמם שהמערכה הזאת נפתחת מ-0-0. למחוק, זיכרון קצר, למחוק את מה שהיה במערכה השלישית והרביעית וללכת בכל הכוח, בלי חורים, בלי קאטים, בלי טיפים, גם בסרב, כמו שהם התחילו עם אגרסיביות, גם בסרב, גם בחסימה וגם משחק הגנה, כמו שצריך, מסודר, כמו שהיה במערכה הראשונה והשנייה מבחינתם. ואני אומר לך עוד פעם, עם קבוצה עם יותר כלים משל מפשר. כמה הודעות ומיד אנחנו עם המערכה החמישית בגמר גביע המדינה 2006. תור תולדות הליגה, שישי ושבת בחמש גול. הלוחמים, הפרשים, השברים, המלאכים. בכל חמישי כולה, אצל המומחים. ג'מבן ג'מבן דבו זפתי סלטי וו. גיל ברק, עידו גור, גרן סורוקה וסימי ריגר סוגרים שבוע בליגה טובה בעולם. מגזין ה-NBA, ימי חמישי בערוץ הספורט. כן, אנשי הפועל בתי אשר עכו באדום מקווים לראות כאן היום את הניצחון. אני רואה את רון קוגמן שם במרכז. הוא שעבר מנהל המקצועי באסה תל אביב, בכדוריד. אתה רוצה לדבר איתי על תיאוריות שלא הוגשמו במשחק הזה?
כשאני אומר לך מערכה חמישית זה מערכה חמישית. אני מוריד את הכובע, אין לי בעיה. בכל פעם שאתה צודק, אני מוריד את הכובע, מלובני. אנחנו מרוצים. מערכה חמישית זה אומר שהמתח פה עולה בעוד רמה, בעוד דרגה. ועכשיו, אתה יודע, שני המוסרים יצטרכו לחשוב טוב, טוב. כל מסירה למי מוסרים את הכדור. הרבה כדורים ילכו לכיוונו של דו סנטוס, הרבה כדורים ילכו לכיוונו של סבא דבש ובנגל. מישהו במטה אשר יצטרך לשים איזושהי יד כעזרה לדו סנטוס, דו סנטוס לבד לא יספיק למטה אשר בחמישית. שני המוסרים, מצד אחד שון קסל הוכיח את עצמו, אבל בזמן שהפועל כפר סבא הייתה טובה ראינו גם את זיו בר נצר, אני מדגיש, זיו בר נצר, לוקח את ההחלטות הנכונות יותר מדי טעויות. של הפועל כפר סבא בשתי המערכות האחרונות. העייפות תכריע, אקרמן יעדכן. העייפות? אין, עכשיו יש אנרגיות, בכלל לא חושבים משהו אחר. תראו בצד של מטה אשר אקוי באמת, עם המון המון אנרגיות, בכיוונו דווקא של שון קסל, פשוט מתפוצץ החוצה וצועק על החברים שלו, בכיוון החיובי כמובן, בצד השני אצל כפר סבא, במהלך ההפסקה בין המערכות, כולם עם ידיים מחובקים, סטייל נבחרת ברזיל אפילו הייתי אומר. ואומרים זהו, אנחנו יכולים לעשות את זה, באנו עד לכאן, וזה מגיע. שני כדורים רשומים, ראשונים, רשומים על שמו של בנגל. אחד כדור מדהים בהתקפה, חתך את המגרש על האחסון הקצר. דווקא הכדור השני בסרף, לא כדור חזק, כדור שהיה צריך לעלות, אבל חוסר הבנה וחוסר תיאום בקבלה של מטה אשר הוביל לאייס. אמרתי לך, צריכים לעלות, כפר סבא בכל הכוח, וכמו שאומרים במבצע סבתא, להגביר לאט לאט. דו סנטוס, פנים, בואי, זו פתיחה, זו פתיחה. אבל תשמע, הנה טיימאוט של נועד קאץ. אני לא מבין את האלף הזה שהלך סוקולוב. הוא הרי לא קיבל את הכדור הזה כל המשחק, אז מה אתה הולך מאחורי המוסר? פוילוב לא סופר אותו בכלל, בולקי נשאר אחד על אחד על סוקולוב, יפה מאוד של בו. אוקיי, first of all receive, he's not gonna go strong. מנדי עולה אחד, אני לא צריך להסתובב יותר מדי, אוקיי? put the ball now and after make the hey! for Bengal, please take the diagonal also in the block. Don't give you this diagonal. Let's go. מטה, עושה. שני תיקונים עושה נועם. אחד, כמו שאמרתי, מביא באמת את סוקולוב לפני המוסר, לפני שון ולא מאחוריו. זה ייתן הזדמנות גם להקפיץ את גבולות, גבולות לא יוכל לעזוב אותו, וגם לג'יאן להם בצד ימין מקו שני. הדבר... השני שמדבר עליו, נועם קץ, האלכסון של בנגל, אומר להם, קחו את האלכסון שלו גם בחסימה, לא רק בהגנה. והוא מוסיף בבקשה. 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 מאוד מנומס, כן. פליש. עוד קבלה. ג'ירה וייסמן, ראשון אל הכדור, דו סנטוס. מפציץ את זה. וואו. תראו את אור משוואר, זה איסו הגנה, זה כמו ליבו בכדורגל, ועוד מהלך של בנגל. הכדור הזה באוויר, סבא נעצר ברשת, לא עובר את הרשת. הנקודה הראשונה של המטה במערכה. איזה הגנה של כפר סבא. תשמע, אם עכשיו הייתי צריך להמר על המערכה, הייתי אומר לך כפר סבא לוקחים גביע. איזה מהלכי הגנה. פעם אחת אור משוואר, פעם שנייה בנגל עם הצלה שם של בולקין, וצודק ואם מגורם. אני רואה את ההנחתה השלומיאלית של סבא לרשת, אני אומר לך שבתי אשר לוקחת גביע. אני מסתכל על חצי הכוס הריקה. הנקודה של בנגל, איזה. 4-1 כפר סבא. אם הוא התכוון לכדור הזה, נקודה גאונית. פתאום הוא שינה את האלכסון, הלך לעמדה 6, כדור טכני, יופי של כדור. 11 נקודות לגביע בתרגום פשוט. אתה זוכר שמכבי הובילו על כפר סבא במערכה החמישית ב-4-5 נקודות לקראת המערכה? לא אומר כלום. דו סנטוס? איזה חכם! איזה חכם, ליאו! ביץ' וולי! ביץ' וולי! זאת נקודה של כדור הפרופי. שמע טוב, כדורים שלוקח פה אורי שוורץ בהגנה זה כדורים שאף שוער בעולם לא מגיב אליהם במבט אפילו, לא מסיק מבט. כדורים כל כך מהירים. אני לא מדבר על הכדורים ולא קונטואה. אני לא מדבר על הכדורים שהוא לוקח. אותי מעניין, הרי הוא מתעופף כל כך הרבה פעמים ולא מגיע לך לכדורים, רק כחיפוי למקרה שמישהו לא יגיע לכדור. זה הסיפור המדהים. הוא עושה כל כך הרבה תנועות כאלה במהלך המשחק. עכשיו ההזדמנות. סבא, לא מצליח לסיים כדור. קסל, דוברדו, איזו הגנה של גודרין. זה עדיין במשחק. איזה מעלה. עכשיו אורי שוורץ, הנה זה בא, בנגל! פוגע ברשת, המטה במערכה הזו. שמע טוב, 4-3. בנגל יכול היה כמעט לסגור סופית את הסיפור במערכה. 5-2, זה כבר חתיכת בור. גם אחר
אבל מבחינתו שהכדור הזה חוסר מזל, אמרתי שיש הרבה מזל בחמישית, פגע ברשת שמיעת הכיוון והלך החוצה. עוד הגנה טובה של וייסמן, הכדור הזה לא עובר. אביר, אביר עושה הפועל כפר סבא. נקבל את זה. שם לב שהאנרגיות פתאום אחרות בצד של כפר סבא, שם לב שפתאום יש הגנה בצד של כפר סבא, נרדמו פשוט יותר מרדות. יכלו לסגור פה בסיפור יותר מוקדם. לפנים, לפנים! וסילי פוילוב! זה האייס הראשון שלו! כל נקודה פה היא נקודה יקרה. אף אחד לא יזכור לפוילוב את הסרבים שלו בחוץ. והאייס הזה. ואודו סנטוס. קוטאוט. סבא אומר, נגע לו בראש, איפה הראש ואיפה הכדור. סנטוס יוצא מהרשת ואלו חדשות לא טובות למטה השם. זה יפה. כדור הרחוק אבל זה בסביל הגעת אודו סנטוס. סרף כזה לא לוקחים גביע לדבר. עם הנחתות כאלה כן. הנחתות כאלה כן. מתי אשר אקו שיבואו בטענות. כן, לבואו זה. שיבואו בטענות לסרף, תראה את הסרף, תראה. תסתכל, מה זה? מה זה? זה סרף של ילדה. בטח שתחטוף בראש, זה כמו פריבו לצד שני. נצר. סוקן עכשיו. איזה קילבור של קרלוס סוסקרה שמגיע בתזמון מדהים למערכה החמישית. הוא לא עשה כמעט כלום במשחק הזה. זה חוסר ניסיון של קסל ששם את הסוקין שמגיע מאוחר לכדור הזה על שני פוסמים. בגלל שלא סופרים כמעט את המצליף של מטה אשר עכשיו ואת ג'יאן, קופצים שניים על הקצר, סבע דבש עם יופי של הימור. 8-4 זה כבר משמעותי מאוד. מאוד מאוד משמעותי, אבל תרשה לי לומר, עדיין לא סגור. אני שמח שאתה תתרף לגישה הטוטלית שלי. עושים זמן אחד לקח נועם קאץ, הוא מחכה בינתיים השני. אוי, איזה כדור קל, זיו בר נצר, זה כדור קל. אין כדורים קלים, זה היה כדור מפתיע, אבל נצר ניסה להגיד. לא הייתה פה עוצמה בכדור הזה, הוא פשוט נבהל מהעוף של דו סנטוס. לא עמד יציב, תראה כמה קל הכדור הזה, וואו. פשוט לא עמד יציב עם הרגליים. במזל, במטה השם. אאוט, קח לו אאוט גדול. זה לו פחרס. הופ. גודרין לקח את זה, עכשיו יחקיף בחוץ. שמע, מוסקרה עשה פה משהו מדהים שאני לא ראיתי בכדורעף העולמי מאף שחקן. לפני שרואי גורי שרק, הוא הרים את היד שנגע בו. תגיד, מה אתה פה במשחק ידידות? שחקן הוגן? מה זה? זה גמר גביע. Start a little bit inside, okay? Now. Go strong, go this direction. אוקיי? בוא נשחק עוד פעם. בוא נשחק עוד פעם. נשחק עם התחושה. אם נצא ברק, שיהיה לו גובה. זה בסדר. Guys, make the side out and then walk on defense. Move your feet and walk. Let's go. קודם כל פסל זמן. טוב של גלילי בזמן, הוא יזהה את המומנט, המיני מומנטום הזה מ-8-4 ל-8-6 למטה אשר שתי נקודות בצופות ואני גם אוהב את המשפט, אני אוהב את המשפט האחרון שלו מאוד הוא אמר לפי ספק לפי מה שאתה מרגיש הרבה פעמים צריך ללכת עם האינסטינקט שלך לא להחליט מראש, לא, אני אומר, זה טוב שהוא אמר לו שהוא לא כיוון אותו לא להחליט מראש לאן אתה מוסר עבודה טובה של מוסקרה, עם עזרה של סבא פחרס בבלוק ליד הרשת. קצת של מטה אשר יש חיפוי טוב. הנה ההתקפה של בנגל. טיפס את החור, דו סנטוס הגיע בדיוק אל המקום ההוא. גולדרין! רק נקודה! 8-8!
27, הפועל כפר סבא, המטה רוצה גביע, כפר סבא בנחת. אתה מכיר ספרי ציטוטים? נכון, יש ציטוט אחד, שמעתי מהרבה מאוד מאמנים טובים, בגמר גביע, במערכה חמישית לא נותנים חורים. אני מסכים 100% עם הציטוט הזה, ומה שבנגל עשה פה זה מאוד נאיבי. תן מכה! עוד חור. זה היה בחוץ! איזו טעות של דו סנטוס! וואו! איזו טעות של דו סנטוס! אמרתי קודם סרף של ילדה על הקצל לכל הילדות, הפעם זו הייתה טעות של ילד. איזה אאוט. וואו, הכדור, אתה יודע, כבר בא למחות ממש בחוץ, אבל מעטי אשר חזרו למערכה. יש עוד פסק זמן אחד לכל אחד מהמאמנים, והנה מפלס המתח עולה פה. שש נקודות לניצחון של כפר סבא, וזה לגמרי לא בטוח שזה יהיה ניצחון של כפר סבא. המתם התמונה. אני אומר לך שסבא ככה צריך לקחת את הסרב. אני אוהב את הסרב שלו, אגרסיבי, בא בכל הכוח לעשות טייס כמו שצריך. כמו להם הפרדו יעשה בסרב שלו, לא הצליח להכניס כדור משמעותי כל המשחק הזה. אאוט. גם עכשיו לא. אור קאץ מסתכל לספסל, יש לי שם איזה חילוך להביא, להכניס לזר השלישי שלי? זהו שלא. נועם בירן ייכנס לזר את סר ביכול כבר סבא. חילוך טוב, כי כל פעם שבוסקרה מגיע לסר, אתה יודע, כבר סבא רועדים פה על הספסל, אם הכדור יעבור או לא. קסל. אוה, איזה כדור ענק. גביע גולדווין, תקשיב. מטה אשר עושה את הגביע הזה. היו רגעים בשתי המערכות הראשונות שחשבנו שהם באו בראש למטה. תראה את ההבדל. מה שנעלם לגמרי מהמשחק בשתי הקבוצות זה משחק האמצע. אנחנו לא רואים אף אחד מהקצרנים משתתף במחנה חמישית, כולם בחזקת צופים מהצד. גביע גולדווין. מדויק על סבא פטרס, נטרל אותו, קיבל את בולקין בהתקפה. אחורה, אחורה, כן. זה עולה לבנגל. עכשיו שירה וייסמן מחלץ כדור דו סנטוס! שוויון! מה, בתסריטים הכי הזויים שלי לא חשבתי שנקבל כזה משחק בגמר הגביע הזה. וואו, איזה משחק. יש פה גם רמה, יש פה גם רמה מלובנית. יש נקודות. כל כדור עכשיו יפריטי. אאוטה. תראה את זה בחוץ. בחוץ, בחוץ, בחוץ. הלאה, עברו לכדור הבא, תפסיקו להסתכל על השופט. גם אם זה היה בפנים והוא טעה, והוא לא טעה, הכדור הזה היה בחוץ, הוא כבר לא יפריט את הכדור. קבררה, נכנס במקומו של זיו ברנצר. לחסום, וכמה חבל מבחינתו של גרימי שהשם המשפחה של זיו הוא לא גוטמן, אה? זה עוד 20 סנטימטר בגובה. גיא בנגה. לא, פחד לקלקל. האבא של הטעות זה הפחד. או האמא, חרדה. אני הולך בכל הכוח, ואני אומר עוד פעם, אם אתה בקסר בקפיצה, אתה חלקל תמיד החוצה, לא לרשת, אולי מישהו יגע בכדור בדרך, כמו שעשה וייסמן במחר הראשונה. 11 לכל, 4 נקודות מרחק מהגביע, גביע המדינה 2016, המטה לא מקבל את נקודה, זה היה בחוץ. יובני, מטה אשר לא עובדו במחר. ועדיין חזק בתמונה. הפועל כפר סבא, רחוקה 3 נקודות מגביע הרביעי בהיסטוריה בראשון אחרי 10 שנים בדיוק. מעמד הדופק עכשיו, כפי שני המאמנים, מלובני, 220 דופק. אצל גל גלילי 440, אצל נועם זה 395. וואו, קשה קשה מאוד. רגע אחד לפני מפרצת עוד. שוויון 12. יואו כמה שזה מותח. תודה שאני משדר משחקים כאלה. הדבר הראשון שהוא יהיה לי בראש, אני לא רוצה להיות במקום אחד המאמנים, אני רוצה להיות במקום אחד השחקנים. זה משהו שלא יעבור בחיים, אתה יודע. להגיע למעמדים האלה ולעמוד על הפקד. יובל פינקלשטיין, הוא כבר הראה לנו שהוא יודע לעשות שם את העבודה. עם הכל פתיחה. נדרלת מולקין, דבש עולה גבוה, בחוץ! בחוץ!
הייתה במשחק גדול, גדול, נכנס תחת הכדור, עוד פעם פחד ביטות, וזה בדיוק מה שקרה. Then go, guys, but you need to be aggressive on the attack. Go, on the ball. Okay? Raise your hand now, let's go! תגיד, אני שואל אותך משהו, אתה יודע, לא עמדת אף פעם במעמדים כאלה על מגרש. אתה חושב שהשחקנים עכשיו שומעים את שני המעמדים באמת ומשהו נכנס להם למוח? יש לי הפתעות בשבילך. גל ונועם יכולים לדבר כמה שהם רוצים. זה מפני שיום של שחקן, יש כאלה ששומעים, יש כאלה שלא. לא שומעים, לא רואים בעיניים. פסק הזמן נועם בעיקר להרגיע. כל אחד מהסיבות שלו. להרגיע ולעצור מומנטום, אתה יודע, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. בסופו של דבר, למי שיהיה פה יותר אומץ, לפעולה אחת ושתיים ינצח את כל הגמר. קרקובסקי עשה קריירה ופתר את זה בצורה הכי פשוטה. היידה, חבר'ה. צודק. צודק, מסתבר שהוא צודק. אולי המאמן הכי מאותר בכדורף שלנו. הנה הזדמנות. הכדור עולה לסבא דבש. איזה הגנה של וייסמן. מטה אשר מתקרב את הגביע. איזה הגנה. לא, אומר עומרי שוורץ שמרים את הכדור לאוויר. דבש! חוצה. בחוץ! נקודת גביע להפועל מטה אשר. מי שחשב שהגביע ירד, כדאי שיחכה קצת. שתי טעויות של משחק לסבע, ראשונה לפני הפסק הזמן, השנייה אחריה, שתיהן החוצה. וזאת תסמונת שחוזרת על עצמה בהפועל כפר סבא הרבה מאוד זמן. הנה ברנצר, הצ'אנס האחרון. תראו את ההגנה של פינקלשטיין. דאבל. אוט. זה נכון. אוט. צדק, אבל יש צדק, יש צדק מלובן, היה פה דאבל, רואי גורם פחד לשמוך את הכדור הזה, זה הדאבל הכי משמעותי שהיה במשחק הזה. הכי משמעותי. לא שרק וגם שרק וטעה, השופט בסופו של דבר לא מפריע במשחק. נקודת גביע להפועל מטה אשר עכו. וסילי פוילוב מוחלף. אתה רואה כמה... אלעד שרון. אתה רואה כמה המתח משפיע פה על השחקנים, שלוש החלטות אחרונות החוצה. דו סנטוס יקבל את הכדור האחרון. התשיעי של הפועל מטה אשר עכו. אאוט! זה בחוץ! הפועל מטה אשר עכו! זוכה בגביע המדינה! עם קאמבק מטורף מסיכום 2-0 במערכות! וואו! רק וואו אני יכול להגיד על המשחק הזה. זה פער שלא ראינו כל כך הרבה שנים. שנים. אם היה קבר ספורטיבי, שממנו היית אומר, שמע, יש פה אולי אחוז אחד לצאת ממנו, זה היה הערב עבור מטה אשר. וכמה אופי יש למועדון הזה, כמה אופי יש לקבוצה הזאת. אני אומר לך שזה ההישג הכי גדול בקריירה של נועם כץ, נקודה. מאפיל על שלושת הדאבלים, בגדול, הוא הביא לפה קבוצה באמת, גם פחות מוכשרת, גם עם פחות כלים, גם עם עושר צעיר שזו השנה הראשונה שלו, גם עם שני זרים בלבד על המגרש, גם קבוצה שנכנסה לבור של 2-0, להוריד את הכובע, להגיד למר נועם כץ כל הכבוד, ובאותה נשימה אני חייב לתת גם קרדיט גדול והמון מחמאות לכפר סבא. תשמע, כפר סבא הגיעו, אתה יודע, למרות שיש להם יתרון איכותי, אולי בבדיקה מקצועית, הגיעו עמדת אנדרדוג, שמע, שאתה מגיע מול קבוצה שלקחה שלושה דאבלים. אבל בואו נעשה סדר, הם הובילו 2-0, המשחק היה בידיים שלהם, הייתה פה נפילה מנטלית שגל גלילי לא התגבר עליה, כמאמן, וזה, לטעמי, אתה אמרת שזו קבוצה טובה יותר שצריכה לרוץ לדאבל, היא לא תוכל להתמודד עם הפועל מטה אשר עכו ביכולת מנטלית של כדור. זה מדהים. אני מחזיר אותך לשלושת הכדורים האחרונים במשחק, שלוש טעויות של כפר סבא. זהו, אנחנו מסיימים כאן את השידור הזה, הברכות להפועל מטה אשר עכו בחזיקת גביע המדינה בכדורעף לשנת 2016, אחרי ניצחון גדול בחמש מערכות על הפועל כפר סבא, עכשיו ליגת האלופות. Come on.
אני רוצה להקדיש את הניצחון הזה לאוהד שלנו שקוראים לו נועם הרשקו. הבטחנו לו שנקדיש לו את הניצחון, אם יהיה. נועם, זה היה ניצחון גדול שלנו, הניצחון שלך יהיה גדול הרבה יותר. ולגבי המשחק, אתמול הסברתי לשחקנים שהקבוצה הזאת עם מטה אשר היא כמו עץ עם שורשים רחבים, שורשים עמוקים בקרקע שלא יכולים להישבר. לא נשברנו בקיץ שהורידו לנו את התקציב ופגעו בקבוצה והורידו לנו זר. ואמרתי לשחקנים שהם הגזע הרחב של העץ, ושום רוח לא תשנה אותנו, וראינו את זה היום. בפיגור 2-0, חזרנו ב-8-4 מערכה חמישית, זה משחק סגור. זה משחק סגור. אנחנו קבוצה עם שחקנים צעירים שהיה להם את כל התירוצים להישבר פה. כל הכבוד להם, כל הכבוד לקהל. כולם ראו את כפר סבא, איזו קבוצה מצוינת היא. וכל הכבוד לשחקנים שלי, הם באמת גיבורים. אני שמעתי שנתת הבטחה מאוד מאוד גדולה ומאוד מאוד גבוהה אם אתה לוקח תואר. ספר לנו על זה. תשמע, לקחת תואר, זה היה נראה כל כך רחוק בקיץ. אני מודה שאפילו אני הייתי על סף שבירה בקיץ, אפילו של עזיבה, כי לא האמנתי שאני ארגיש את מה שאני מרגיש עכשיו. אבל גם אני למדתי משהו בשנה הזאת. אם יש אתגר, צריך לקחת אותו יותר, לעבוד עליו יותר קשה, מצטער שבורחות לי המילים, זה נדיר. ונכון, הבטחתי שאני אצנח. אם לזה התכוונת, אני עומד בהבטחות שלי, אבל עוד לא סיימנו את השנה הזאת. אני חייב להגיד, אני רוצה ללכת לעתיד, אבל העושר כרגע הוא כל כך גדול. כל כך גדול, לא האמנו שנהיה במצב הזה השנה. לא האמנו, נכון שאנחנו, אבל לא האמנו. כל הכבוד, תודה רבה. תודה. רוצים להביע תודה והערכה לשופטי משחק הגמר, רועי גורן ומג'ד אבו שקרה, יחד עם הכוונים אל שולחן הכבוד, בבקשה. כולם כאן נערכים להענקת הגביע. השופטים רועי גורן ומג'ד אבו שקרה עם הכוונים. עוד מעט גם שחקני הפועל כפר סבא סיימו גם הם לחתום על כדור הגמר שישולב בתוך הגביע החדש שמעניק איגוד הכדורגל וסבע פכרס אחרי שתי מערכות גדולות. אפשר לראות את האכזבה על פניו ועל פניהם של שחקני הפועל כפר סבא בערב עגום מבחינתם. שתי הקבוצות של המועדון מאבדות הערב כגביע המדינה. והפועל מטה אשר עכו זוכה בו בפעם הרביעית ברציפות בקאמבק של ווינרים אמיתיים. פשוט מדהים מה שהיה כאן. כל שחקני הפועל כפר סבא. גיא בנגל עם חיוך. טוב, צריך גם לדעת לחייך אחרי הפסד כל כך כואב. כואב מאוד. שוב מחיאות כפיים לשחקני הפועל כפר סבא. עומרי שוורץ במשחק ענק שלא הספיק לקבוצה שלו. גל גלילי כבר הרגיש שהגביע מתקרב, הוא הרגיש שהתואר הראשון שלו כמאמן בוגרים מגיע, אבל נועם קאט שוב גובר עליו ברגע האמת. וראינו איזו התפרצות של שמחה של שחקני הפועל מטה אשר עכו ברגע שהם ניצחו את המשחק הזה. וקאמבק מדהים, הם כבר היו בפיגור 3 נקודות עמוק בתוך המערכה החמישית. ככל שזה יותר קשה, כך זה יותר מתוק, מלובני. זה יותר מתוק מזה לא יכול להיות למטה אשר, הם באמת ראו כבר 3-0 לכפר סבא רשום על המשחק הזה. כפר סבא גם כמועדון יוצאים מאוד מוכזבים הערב הזה, גם בבנים, גם בבנות, אבל אני בטוח שהחזבה יותר קשה היא בבנים. באמת, הובילו 2-0, שחקו את זה מן הכלל. אתה ראית בשני הכדורים האחרונים של סבא דבש, שפשוט הבחור התעייף פיזית, התעייף, משפיע על כל פעולה שאתה עושה, שני כדורים החוצה. אלעד שרוני אחרי זה עם סרב החוצה.
אבל אף אחד לא יזכור את זה, מה שהזכירו פה זה את הניצחון, זה את הגביע הרביעי במספר ברציפות של מטה אשר. הנה הוא בסנטוס, חזר כמו ווינר אמיתי. ווינר אמיתי, ווינר אמיתי. ווינר אמיתי. מזעזע את המשחק הזה, מזעזע. שמה, וזה ההבדל הגדול הערב בין שתי הקבוצות. זה הבדל של אופי, זה הבדל של ניסיון, זה הבדל של מסורת שנבנתה כאן בשנים האחרונות עם רצף מדהים שמוביל המאמן נועם כץ. שמע, ולעשות את זה עם שון קסל. רובן קוף הוביל פה את הקבוצה הזאת, אני מזכיר לך בעונה שעברה. מוסר נבחרת הונגריה, לעשות את זה עם ילד שמוסר בשנה הראשונה שלו, זה הישג פשוט וצנק. עוד מעט יגיע גביע המדינה. רובן קוף לפני שנתיים, סליחה, קצנלסון לפני שנה. ראש עיריית אקו וראש המועצה האזורית מטה אשר מחזיקה גביע המדינה בכדורעף משנת 2016 בפעם התשיעית בהיסטוריה. הפועל מטה אשר אקו עושה זאת בפעם הרביעית ברציפות, וגם בפופלה של חבורת ווינרים. הפועל מטה אשר אקו מחזיקה את הגביע. כל גביע וכל הליכוד שלקחו בשלוש העונות האחרונות. הם באו, פשוט מדהים. הם באו למשחק הזה לא רק אנדרדוג, הם באו למשחק הזה גם מ-2-0, מפיגור 2-0 ל-3-2. זהו, זמן לסיים את השידור הזה בשם כל הצוות. אסף אקרמן, שגיא ברם, רן אלובני. ברכות מהפועל מטה אשר אקו על הזכייה בגביע המדינה. להתראות.